תודה לכם, הצופים בבית והצופים באולפן שהצטרפו אלינו לכאן, לתוכנית, שכפי שאתם יודעים, זו לא תוכנית ולא אירוע ולא פסטיבל, זה פסטיגל, גבירותיי ורבותיי, תודה שאתם איתנו. אנחנו נהיה איתכם עד השעה 11, זה ערב קשה, אבל אנחנו גם בערבים קשים איתכם. אנחנו גם איתכם בקושי, בשמחה, בעליות, בירידות, בכל מקרה, כל ערב בין 9-11, מלבד ליל שבת קודש. זה הקונספט, בואו נתחיל בבקשה, תודה. אז ערב שבו מוכרים שלושה שמות של חיילים שנפלו בתקרית, תכף נדבר עליה וניתן את כל הפרטים ונשמע מה היו הסיבות. ויש לנו ערב שני ביטחוניסטים בפאנל שיוכלו לסבר את אוזנינו באירועים שקרו שם, אבל קודם כל אני רוצה להגיד תודה לקהל שהגיע לאולפן, תודה לכם. אני רוצה להציג את הפאנל שהגיע לאולפן, ויש לנו פאנל של שישה היום, הראשון שבהם גדל במקום קסום בצפון הארץ, בירת העמק הוא נקרא. קבלו בבקשה את יותם זמרי. ערב טוב, שבוע טוב. שבוע טוב. כן, ערב קשה, סופש קשה. מתחיל לך כזה כל הוואטסאפים שכל מי שיודע וזה, אבל בסדר, נעבור את זה. כן, טוב, תודה. יותם, גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את סגן אלוף במילואים, צלשניק, הצלשניק שלנו בפאנל, קבלו בבקשה את יוני שטבון. משהו משמח לעם ישראל, בדרך לפה דיברתי עם אבא של ידידיה, אליהו, השם ייקום דמו, שנהרג בקרבות ברצועת עזה, סיפר לי שנולד לו בן לידידיה, ודברים טובים, שיש שמחות. הוא התראיין פה, אבא שלו התראיין פה אצלך, והוא אמר לי, תקשיב, התראיינתי פה. ידידיה, מה אתה זוכר? ידידיה אליהו נהרג, ואבא שלו, הרב יורם אליהו, התראיין אצלך. אני זוכר אותו. והוא אמרתי לו, תקשיב, שמעתי את הרעיון שלך, הרמת את הרוח פה, הוא אמר, קרה פה, קורה פה משהו, אפשר במלחמה הזאת לדבר. והאלמנה נשארה בהיריון והיום היא ילדה? כן, היום הייתה לידה, ולדידיה שנהרג נולד בן. אז מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב. אוקיי, בפינת הביטחוניסט הרשמי שלנו, קבלו בבקשה את תת-אלוף במילואים, אמיר אביבי. טוב, ינון. מה, במלחמה כמו במלחמה, יש רגעים שמחים, יש רגעים קשים, יהיו עוד כאלה, אבל ממשיכים לעבוד בדרך לניצחון, זה מה שיהיה. אוקיי, תודה, אביבי. ועכשיו לסגן הרב הראשי האשכנזי שלנו כאן במערכת, קבלו בבקשה את יקי אדמקר. שבוע טוב. שבוע טוב. אני השבת התארחתי אצל אחותי וגיסי בפתח תקווה, ושמחתי לראות שהעיר הזאת מתקיימת במלוא נחישותה ועוצמתה, למרות כל הבדיחות שנכתבו עליה מאז קום המדינה. אחלה עיר באמת, ובעזרת השם, שיהיו בשורות טובות מכאן והלאה. בעזרת השם. תודה שהתקנת אותנו. איפה היית בשבת, יקי? תשמע, הייתי עושה את זה כל שבוע, אבל זה פשוט שיצאתי מהבית אחרי איזה 5 שנים שלא התארחתי, אז... באמת? אז מדובר באירוע בעצם משמעותי. דרמטי מאוד, כן. תודה, יקי. גבירותיי ורבותיי, אשת הפאנל, קבלו אותה, עירית לינור. קנה באמת במשפחות דתיות, בגלל שאצלם כאילו לארח זה לארח. כן. אתה מבין? זה כל השבת. זה כל השבת, ועם כל הילדים, ומשפחת אדמקר, בלי עין הרע, הם באים, וזה תכף יצטרכו להחליף אוטו, וזה... זאת מחויבות. אוי, זה לא, אדמקר, כמה אתם? 3 ילדים? 4 ילדים. זה כבר שני רכבים. זה יפה. אבל לפעמים באים להתארח, את יודעת, 11 ילדים, חרדים זה יותר מורכב, כן. חכה, עוד חזון למועד. בעזרת השם, מאחל לך 12. אני חושבת, אמן. אמן. זה נהדר בעיניי, זה היופי במשפחתיות היהודית. כאילו, חייבים להסתדר, אחרת השבת היא באמת תהיה בלתי נסבלת. אוקיי, תודה, עירית. ובפינת השמאלני שלנו, האיש עם המחנה והשמות, קבלו בבקשה את אלדד יניב. אנחנו החילונים לא מארחים בשבת, לא יוצא לנו. נחת בשבת? נחתי מאוד, מאוד. יפה. קראת קצת עיתוני תבלה? לא קורה. לא קורה. אני מציע לך גם לא לקרוא. אתה יודע, אני שוקל לקחת את זה ברצינות. ואני מציע לך דבר יותר מדהים. כן. שפעם, אם לא היית קורא משהו, לא היית בשיחה, לא היית בדיון. היום כמה, לא קראת, אמרת, לא קראתי, אני חייב לחזור לקרוא. אל תקרא, דבר לא יחסר לך. וואלה. כן, תנסה את זה. אני שוקל לקחת את ההצעה הזאת ברצינות. אוקיי, זה הקונספט, קהל.
פאנל, צופים. זה טלוויזיה, זה האירוע הטלוויזיוני. אבל כפי שאמרנו, אנחנו מתחילים באירוע הקשה שהיה אתמול במזרח חאן יונס. נקריא קודם את השמות של החיילים שאנחנו מצדיעים להם. סמל דולב מלכה, זכרו לברכה, לוחם בגדוד נחשון, חטיבת כפיר, בן 19, תושב שלומי. סמל אפיק טרי, זכרו לברכה, לוחם בגדוד נחשון, חטיבת כפיר, בן 19, תושב רחובות. סמל ינון יצחק, זכרו לברכה, לוחם בגדוד נחשון, חטיבת כפיר, בן 20, תושב מצפה רמון. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שני דברים על האירוע הזה ש... של ה... לפני שנתחיל פה את הדיון. קודם כל, העניין של השמועות, אתמול כל היום התחילו שמועות, ושמועות, אני מבין שיש שמועות, ואנשים רוצים לדעת מה קורה. אבל הרבה פעמים את השמועות האלה מייצרים כל מיני אנשים שיש להם מקלדת, והם ברשתות החברתיות, והם מתחילים לצייץ, אירוע קשה, תתפללו, תגבירו תפילות וכל מיני דברים כאלה. ויש לי בקשה מכל אלה, בייחוד כאלה עם הרבה עוקבים, תעזבו את זה. אל תבקשו להתפלל, אל תגידו שיהיו ידיעות קשות, אל תגידו שצריך סייעתא דשמיא, עזבו את זה. יש גורמים מוסמכים, הם ייתנו את הדיווח, זה לקח זמן להודיע לכל המשפחות, דובר צה"ל הוציא ערב הודעה, אין מה למהר לבשר בשורות קשות, אוקיי? אין מה למהר לבשר בשורות קשות. הם יגיעו, יתפסו את כולנו כפי שהם תפסו את כולנו עכשיו. זה דבר אחד. דבר שני לגבי האירוע עצמו, לפני שאני פונה לביטחוניסטים שלנו, תראו, כפיר, שספגו פה, נכנסו לגזרה ביום חמישי. האירוע היה ביום שישי. יש פה לדעתי אירוע שהוא טיפה בעייתי במעבר של אינפורמציה ותורת לחימה בין הצנחנים, שהיו שם כמה חודשים, ארבעה חודשים, לבין כפיר. אני יודע הרבה, מהרבה צנחנים שהיו שם, שלא נכנסים לבתים לפני שסורקים אותם עם רחפנים, לפחות בחלק מהיחידות של כפיר, ויש רחפנים מעולים וזולים שהם נכנסו. כל בית לפני שנכנסים, סורקים אותו עם רחפן, זה דבר ראשון. ודבר שני, גם אחרי שסרקו אותו, לא מכניסים כל כך הרבה חיילים לבית לפני סריקה פיזית של השטח. אביבי, בבקשה. כן, קודם כל באמת יש שם תחלופה, נכנסו גם ביסלח, בית ספר למקים וכפיר. כן, צריך לדעת להעביר לקחים מחטיבה לחטיבה. יש גם מחיר של כניסה ללחימה, צריך... שכר לימוד. לצמצם אותו שכר לימוד במרחב מאוד מאוד מורכב במערב חאן יונס. ואני מקווה שהם ילמדו מהר וימשיכו את התנופה. בסוף בסוף הצבא צריך להיערך לכניסה לרפיח, כי שם הכל יוכרע, הניצחון יהיה ברפיח. אני מאוד מאוד מקווה שאנחנו מתקדמים לכיוון הזה. יוני. כל חטיבת כפיר נלחמה כבר בעזה, צריך לזכור את זה. צקח, צוות הקרב חטיבתי כפיר, נלחם בעזה. בואו רק נימנע שנייה מדברים נקודתיים, ניתן להם לעשות את התחקירים שנדרשים. מילה אחת על התקופה שאנחנו נמצאים בה בדרום. אמרתי את זה גם מקודם. כמו שאחרי חומת מגן, היינו נכנסנו באגרסיביות מאוד חזקה, ועכשיו צריך לשמר את ההישג, זה השלב שנמצאים בו כרגע ברצועת עזה. אמר פה אביבי, לגבי הסיפור של התחקירים, יש הרבה תחקירים שצריך לעשות. איך הופתענו ומה קרה? אחד התחקירים הגדולים שאנחנו צריכים להבין, זה למה לא נכנסנו בהתחלה ברפיח. זה אחד הדברים שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, פעם אחת בתקשורת, פעם אחת במרחב הביטחוני, ופעם אחת במרחב המדיני, צריך לדרוש את הכניסה לרפיח וכמה שיותר מהר. כן. אלדד, בבקשה. טוב, אחד הדברים המדהימים, דיבר הערב דובר צה"ל, הוא הסביר את אופי הפעולה ולמה היא מתרחשת, כי מנקים את כל, את כל הזירה שמול היישובים. הוא הסביר שאי אפשר בלי לנקות את זה, כי הם לא יוכלו לחזור הביתה. וברגע הזה יש הפגנות בכל הארץ שרוצים בחירות עכשיו, כשעוד לא ניקו בכלל את המקום שהתושבים יכולים לחזור. החטופים עוד נמצאים שם. אנשים עקורים מהצפון. עכשיו אנשים דורשים, עכשיו, הרגע הזה, בחירות עכשיו. והם מנמקים את זה כי נתניהו רוצה למשוך את המלחמה עד אינסוף, כי הוא רוצה להישרד. אז מה האלטרנטיבה שלהם? הם רוצים להאריך את המלחמה עוד יותר. שעכשיו אנחנו נצא להפסקה חצי שנה, נכריז על תבוסה, כי זה מה שיהיה. הכוחות יפסיקו להילחם. לא תהיה שום דרך לנהל תוך כדי הבוקה ומבול הזאת, מלחמה, להיות ביחד בנמרים, תהיה הפסקה לחצי שנה, אנחנו נצא, הם יחזרו, ואז בעוד חצי שנה יצטרכו לחדש את הכול. זמרי.
קודם כל, רק תיקון, זאת אומרת, יש הפגנות בקפלן, אלדד, אני לא רואה עדכונים על הפגנות. יש על הגשרים בכל הארץ. לא, לא יודע. לא, היו היום, שיש עתיד. אלדד, אני נוסע לפעמים בגשרים האלה כשאני חוזר מאפולה. סליחה שאני אומר, ארבעה אנשים על גשר זה לא הפגנות בכל הארץ. ככה זה מתחיל. או לא נאדיר. ככה זה מתחיל. לא צריך להקטין, אבל גם לא צריך להדיר, להגיד בכל הארץ. ככה זה מתחיל. יש לי תחושה שבדימונה אין הפגנות עכשיו. לא היו אף פעם. בסדר, אז לא משנה. לא, אבל בדימונה לא היו. כשאתה אומר בכל הארץ, אני רק אומר, אל תאדיר משהו כדי להילחם בו. בסדר, גם באזור של דימונה. אגב, גם לקפלן לא מגיעים. זמרי, אתה יכול להגיד שמבחינתך לא היו. זה בסדר, אפשר לעצום עיניים. בסדר גמור. אתה יכול להגיד שיש בכל הארץ, ואני יכול בתורי להגיד לך, אין בכל הארץ. אם קשה לך לשמוע את זה, תגיד אחרי זה שיש. לי לא קשה לשמוע שום דבר שאתה אומר. חבר'ה, נו, באמת. משהו לא נכון. לא, לא להתפקח. מה קורה? ממש כל הארץ בוערת, אלדד. חבר'ה, אני לא גננת. אני לא אמרתי את המילה בוערת. אני לא גננת. בקיצור, יש הפגנות בקפלן של אנשים שהתנגדו לממשלה לפני השבעה באוקטובר, רוצים שהיא תיפול עכשיו, ככה זה ימשיך. לא הייתי... אגב, גם בקפלן לא מגיעים יותר מדי. תה, לא הייתי מגזים את האירוע הזה, ובטח לא... טוב, תמשיך. מצינו. מה שכן, רפיח הולך ונראה כמו משיח. כי זה אותו מבנה מילה. אוקיי, זאת אומרת, אתה כל כך מצפה לרפיח, ומצפה לרפיח, ומצפה לרפיח, שאתה כבר, זה נהיה משהו כל כך גדול. רפיח נאו. כן, רפיח נאו, רפיח לא בא, רפיח גם לא מצלצל. לא, באמת, מרוב שזה לא קורה, זה כבר נהיה משהו כל כך גדול, שאתה שואל מתי זה יקרה, אני לא יודע. מחכים לעסקה. בסדר, מחכים לעסקה, בינתיים, רגע, אם צד אחד מחכה לעסקה, בוא נגיד ככה, בעדינות, היה הרבה יותר קל לחכות לעסקה כשאתה בתוך רפיח. בוא נגיד את זה ככה, מבחינת חמאס אין שום אינטרס להתקדם לעסקה מהר, אם הוא יודע שרפיח זה מה שמעכב את זה. אגב, אני חושב שזמרי אמר את זה בשבוע שעבר, ואתה אמרת שיש איזשהו אולטימטום של לוחות זמנים שלא נאמר באופן פומבי, אלא באופן סמוי, אבל אני חושב שיש גם חשיבות לאמירה הפומבית, לא רק מול חמאס, שהוא אויב אכזר שמולו אנחנו מתמודדים. אבל צריך להגיד, מדינת ישראל צריכה להגיד כמה זמן, כי בסוף המשחק שאתה משחק כרגע, משחק, כן, במרכאות, אנחנו מדברים פה על חיים של 134 חטופים, אבל בסוף ההתמודדות היא התמודדות לא רק מול חמאס, היא התמודדות בינלאומית. וכשאתה רוצה להעביר מסר, שאתה מנהל פה מאבק עיקש, נחוש, שאתה רוצה להשמיד את חמאס, אתה רוצה להשמיד את האויב שלך, אז אתה צריך לתת לוחות זמנים. תוך כמה זמן אתה מחכה, עד כמה זמן אתה מחכה לחמאס לתת תשובה? מה? שבועיים, שלושה, ארבעה, זמן בלתי מוגבל. אז אירי, את התוצאה בבקשה. אני... זה שאני מתקדם. כן, אני דעתי לא נוחה מזה שאנחנו צריכים לתת לוח זמנים. אני לתחושתי עדיף אולי שהאויב לא ידע. להגיד אם בינתיים יוצא שיש איזה ניהול של הסיפור הזה על ידי חמאס, למרות שהייתה יציאה ישראלית לא רעה בכלל, והיא שהמסע המתן לא יתקדם עד שאנחנו לא נקבל מידע מי מהחטופים בחיים ומי לא. תראה לי את הציוץ של אנה ברסקי, בבקשה, תודה. כן, מה את אומרת? זה מה שאמרתי, ושחמאס גם כן ליתר ביטחון, אתה לא יכול הרי להאמין לאף מילה שהוא אומר, כי שם הם אגב כן לא טורחים לדווח כל דקה, מה לוח הזמנים שלהם ומה הכוונות שלהם. נותנים מספר שאני לא אחזור עליו, כי הכל בעיניי יכול להיות תעמולה פסיכולוגית של החמאס. שחררו איזה מספר של כמה מהחטופים לא בחיים. אבל אני איתך. מה, זה, לא מכירים, אני לא מכיר את ה... בדיוק, אז... כן. דיווחו, אני רק רוצה, דיברת על העניין של העסקה. אז סטטוס המגעים לעסקת חטופים, כותבת אנה ברסקי, נכון לעכשיו, חמאס עדיין לא העביר את הרשימה של החטופים החיים. שזו דרישה שנתניהו העביר, שהוא רוצה עכשיו, קודם כל, אתם רוצים, תנו לי בבקשה את הרשימה. קודם כל, מי נמצא אצלכם, שנדע על מה אנחנו מדברים. לדרישת ישראל, על כן המשלחת הישראלית לא יצאה לקהיר, ולפי שעה לא נקבע סבב נוסף של שיחות, וזה צריך להגיד, כלומר, ישראל רוצה גם רשימה, כדי להמשיך, גם רשימה מי נמצא אצלכם, תגידו פעם אחת ולתמיד מי החטופים, הגיע הזמן, כן? הגיע הזמן שיגידו, עם כל הכבוד. ודבר שני, שיגידו בדיוק את המספרים שהם מוכנים, כי ישראל הסכים על המתווה האמריקני של 400 אסירים, מתוכם 15 רוצחים. זה מה שהאמריקנים, זה ישראל הסכימה עקרונית למתווה. עכשיו החמאס צריך לתת את התשובה שלו, ועד שאין את שתי התשובות האלה, אז לא שולחים, ואגב חמאס שולח. אני רק מזכיר לך, שנייה, לפני שאני נותן לך אביבי, אני רק מזכיר לכם שהיו את התמונות של הצובעים על האירוע, והיו שם עשרות הרוגים. יש לנו את התמונות האלה, כן, שראו אותם את כל הדבר.
אלדד, אני קראתי את עיתוני התעמולה בסוף השבוע. טעות. מה שישמע? עשו מזה. יהיה לחץ גובר, ישראל לא תוכל. כפר קנה, כפר קנה, אירוע כפר קנה. כבר יעצרו לנו את המלחמה. לא נוכל להתמודד, לא נוכל זה. כמה חרטוטים עשו מהאירוע הזה. הם רוצים שיעצרו את המלחמה. זה לא שהם אומרים את זה בדאגה. הם רוצים שהמלחמה תעצר. נכון. כדי שנלך לבחירות. הוא יפסיד. זה הכל מה שמעניין אותם, זה לא יאמן הטרללת. ועוד ניגע בטרללת הזאת בהמשך התוכנית. היום או אתמול, האמריקאים הנחיתו להם אספקה. היום. כן, היום. תראה לי קצת, נראה, מטוסים. לראשונה, מפרוץ המלחמה, ארה״ב הצניחה סיוע הומניטרי ברצועה, ושלחו להם, וכל מיני כאלה, והכל היה נפלא ויפה. הנה, אתם רואים מטוסים אמריקנים מורידים. צו 9, אגב, אלה שחוסמים את המעברים, הגיבו לאירוע הזה, הביאו זווית מעניינת. תראה לי בבקשה את התגובה של צו 9. מדינה ריבונית דמוקרטית לא יכולה לסבול חדירות והתערבויות זרות באמצע מלחמה, גם לא של מדינות בנות ברית. הסיוע הזה מחזק את ארגון הטרור הרצחני החמאס, הוא ממשיך לתת לו שליטה באזרחים. אחריותה של מדינת ישראל היא לוודא ששום סיוע לא עובר עד שאחרון החטופים, כן, חוזר. כל עוד זה לא קורה, אנחנו נמשיך לפעול עד להשלמת המשימה. כן. קודם כל לגבי הומניטרי. רגע, אתה יודע מה? שנייה, אני רוצה להראות לך בפינת הביידן היומי. ביידן התייחס לאירוע הזה של ההרוגים שם וכל זה, ותראו מה הוא אומר בסוף, אתם נופלים כאילו, האיש, איך נאמר, לא לגמרי... לא איתנו. בבקשה. לא קל. Yesterday's tragic and alarming event in North Gaza, trying to get humanitarian assistance in there. And the loss of life is heartbreaking. People are so desperate that innocent people got caught in a terrible war, unable to feed their families, and you saw the response when they tried to get aid in. And we need to do more, and the United States will do more. In the coming days, we're going to join with our friends in Jordan and others in providing airdrops of additional food and supplies into Ukraine. And seek to continue to open up other avenues into Ukraine, including the possibility of a Marine corridor to deliver large amounts of humanitarian assistance. Ukraine, כן, סיוע לאוקראינה. אוקיי, כן, בבקשה, ויבי. טוב, קודם כל, תראה, אני כבר שבועות, והביטחוניסטים, אנחנו אומרים גם לממשלה וגם לצבא, קחו אחריות ותתחילו לחלק את ההומניטרי, וכשאתה לא עושה את זה, אין וקום. אתה לא עושה את זה, אין וקום, ואחרים נכנסים ומתחילים לנהל את האירוע, והאירוע הזה יוצא משליטה. גם אם אנחנו אישרנו לאמריקאים להיכנס, מבחינתי זה אירוע שיוצא משליטה. לא, אנחנו לא אמורים להנחית ממקומות אחרים, אנחנו אמורים לנהל את האירוע הזה. זה גם יביא מודיעין, זה גם למעשה ייקח מחמאס את הכוח שלו, ואנחנו נשלוט באוכלוסייה, וצריך להפנים את הדבר הזה. לגבי החטופים, תראה, חמאס, אני מעריך, רוצה למשוך את הזמן, הוא מאמין שכשהוא ייכנס לרמדאן ומערכת הבחירות בארצות הברית יתקדם, יעצרו אותנו. בגלל זה הוא מושך זמן. וצריך לראות מתי שמים את הרגע הזה שאומרים, חברים... לא שולחים את המשלחת. לא שולחים. אני לא מדבר על המשלחת, מדבר על רפיח. בסדר, אבל לא. אבל אם אין עסקה, אם זה מתפוצץ, נכנסים לרפיח. טוב, אז באמת צריך לקבוע לזה לוחות זמנים, כי בינתיים הם עלולים להשיג את מטרתם. על הסיוע ההומניטרי, אני חושב שהאמירה היא מאוד ברורה. יש התערבות אמריקאית במלחמה. צריך להגיד את הדברים בצורה ברורה, שמדינה ריבונית נכנסת בזמן מלחמה, שאחד מהמהלכים שמדינה עושה מול ארגון טרור זה לחנוק אותו בצורה כזו או אחרת, עם האמירה של צו 9 ואמירות נכונות, הסיוע ההומניטרי של צרפת וארצות הברית זה התערבות במלחמה. צריך להגיד את זה בצורה ברורה, זה משפיע על מהלך המלחמה. אני רוצה... כן, בבקשה, יקי. כן, אבל כמו שלא נזקתם, כשמדינת ישראל עצמה הכניסה סיוע הומניטרי, וזה היה אך ורק בגלל לחץ בינלאומי, כי הרי מה היה התירוץ? אמרנו, למה מכניסים סיוע הומניטרי אם אנחנו לא מקבלים שום דבר על החטופים שלנו? אנחנו לא מקבלים את האפשרות אפילו להכניס להם תרופות שמגיעות באיחור של חודש. אנחנו מקבלים עליהם מידע, אנחנו לא מקבלים אפילו שחרור של חלקם. וכולם נזעקו ואמרו, מה לעשות? אנחנו נמצאים בזירה בינלאומית, וארצות הברית כופה עלינו, וצרפת, וגרמניה. חברים, מי שאמר את הדבר הזה אז,
שלא יזדעק על זה שארצות הברית מנחיתת מצנחים עם סיוע הומניטריים היום. אין שום הבדל. מי שחושב שאנחנו היינו צריכים להוריד את הראש בפני האמריקאים, בפני הגרמנים, בפני הצרפתים, כשהם אמרו לנו חייבים להכניס סיוע הומניטרי אחרת, אל תמשיכו במלחמה. אז הנה, קיבלנו עכשיו את המצנחים בתוך עזה. אנחנו עשינו טעות מהרגע הראשון, אוקיי? ואני אומר את זה דווקא מהמקום של האזרח הפשוט שרואה את העיניים, רואה את המלחמה הזאת בצורה הכי פשטנית שיכולה להיות. כשחמאס לא נותן לנו דבר, ולו חצי דבר, אפילו לא ברמת מידע על החטופים, היינו יכולים מזמן לבוא לאמריקאים ולכל החברות שלנו בעולם. אני לא מבין. זה כמו להשאיר. אבל ינון, מה זה, למה אנחנו לא שולחים? אנחנו לא שולחים כי אנחנו לא רוצים, כי זו החלטה מדינית? כן. או כי יש מפגינים במעברים כלשהו כל יומיים? לא, כי יש החלטה מדינית. נו, באמת. יש החלטה מדינית. איזה החלטה מדינית יש? החלטה מדינית, שעד שהם לא נותנים תשובות עכשיו, אחת ולתמיד. זה לא נכון. מי נמצא אצלם? ומה ההסכם שהם מוכנים? אז לא שולחים. אתם מדברים על שני דברים שונים לגמרי. אתה מדבר על משלחת לקהיר, הוא מדבר על סיוע הומניטרי, אתה עונה לו על זה, אבל יקי, כאילו, אני לא מבין, אתה כל כך, אתה באמת, העקבי עם זה, אתה... תגיד, באמת אני שואל, זה נורא קל להיות אבו עלי כזה, אבל כאילו אני אומר, רגע, אנחנו יודעים בכלל מה היה לנו במחסנים כשאנחנו אומרים שאנחנו לא נקשיב לאמריקאים, באמת, זה נורא קל. אני אומר, ואני צו 9 אומר, הם עושים מה שאזרחים צריכים לעשות. אבל שאנחנו נשב פה ונגיד, היינו צריכים להגיד לאמריקאים, תקשיבו, לא נכנס כלום. אוקיי, אני ואתה יודעים, נניח, מה יש במחסן של ה... סתם דוגמה, במחסן של המיירטים? באמת אני שואל אותך, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים... לא, הוא גיבור, כל התוכנית הוא גיבור. עכשיו, לא להקשיב לאמריקאים. אני גיבור, ובתור הגיבור, אני מזכיר לך שכשהאמריקאים באו ודרשו מאיתנו להחזיר תושבים לצפון הרצועה, ידענו להגיד להם לא. יקי, לעצור את המטוסים. לא, לא נפלנו, לא עצרנו את המלחמה בגלל זה. יש לנו את היכולת לעצור את המטוסים האמריקאים עכשיו? אני לא אמרתי שצריך לעצור. להירט אותם. אני להירט אותם. לא, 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 להפיל אותם. להפיל אותם עם הנולמם. בסדר. להפיל עם הנולמם את המטוסים האמריקאים. אני לא... יקי יפיל אותם. אני לא אמרתי, אוקיי, להירט אותם, והבדיחות הן נחמדות ויפות. אבל מי שלא ידע להגיד לא לאמריקאים בהתחלה, שלא יזדהה כל פעם. אירית, בבקשה, תודה. אירית לינור. אני קצת חלוקה על יקי ואני עם קולגי יותם זמרי, שיש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות מול האמריקאים, או מרחב התמרון שלנו הוא יותר קטן, אבל בגלל זה אני חושבת שהעניין של רפיח ולוח הזמן, הזמן פה כל עוד לא בעזרת השם מתחלף נשיא לארצות הברית, אז אני לא בטוחה שהוא עובד לטובתנו. יש לנו עכשיו את בני גנץ יוצא לו לעוד מסע כזה עם הבחירי הממשל האמריקאי. לדעתי הוא היה גם באוקטובר. ביידן יושב ומחליף לנו את הממשלה. עם הערות על בן גביר וממשלת... זה לא ביידן, זה גלנט. גלנט מחליף את הממשלה יותר מביידן. אני אומרת שבהחלט יכול להיות, לא שאני יודעת איך עושים את זה, אבל הסיפור של לקבוע עובדות כמה שיותר, כמה שאפשר, כן? אני רואה, אני לא יודעת מה אפשר לעשות, כי אני כן, כמו יותר, מסתכלת באופן דמיוני על הימחים שלא פתוחים בפניי וסופרת מיירטים שאף אחד לא אומר לי, לא אומר לי כמה יש. אז אני אבוא בטענות אל מי שאפשר לבוא בטענות, וזה גנץ. והסיור הזה שהוא עושה לארצות הברית בניסיון שוב פעם לייצר איזו אלטרנטיבה שלטונית בתמיכת הממשל האמריקאי ושלא נבחרה על ידי אזרחי מדינת ישראל. אז אני קוראת לך... אגב, צריך להגיד בעניין הזה שבעיקרון שר בממשלה צריך לקבל את אישור ראש הממשלה לפני שהוא נוסע לאמריקה לפגישות... לא, רק מילה אחת על... הוא צריך לקבל אישור ראש ממשלה. ומר גנץ, שעם כל הכבוד, כן, לסקרים בחלק מערוצי התבלה, הוא עדיין שר בממשלה, והוא אמר, יש לנו את הכותרת שגנץ נוסע, גנץ יטוס לארצות הברית ללא אישור נתניהו, יש כאן רק ראש ממשלה אחד, אמר לו נתניהו, כן, ויקיים פגישות עם בכירי ממשל, והאירוע הוא שהוא כנראה, למרות שנתניהו אמר לו שזה לא בסדר, הוא נוסע בכל זאת. מבין. יפה. הוא עושה מה שבא לו. גנץ, אתה במפלגה שקוראים לה המחנה הממלכתי, וכל ההתנהגות שלך, עם כל הכניסות לנתניהו, וזה שעכשיו אתה נוסע על הראש שלו לפגישות מדיניות בוושינגטון, לא מקובל עלינו ובמיוחד עליי. תודה, אלדד יניב. הוא עושה פוליטיקה, זה ברור לגמרי. הוא רוצה למצב את המעמד שלו, הוא נוסע לקמלה האריס, ואתה יודע, בדרך כלל במפגשים האלה יוצא
שאם הנשיא האמריקאי הוא בבית הלבן, אז הוא מציץ לתוך הפגישה, ואז אומרים לך, הנשיא הציץ ונשאר עם גנץ, זה חצי שעה פגישה לא מתוכננת, וככה כאילו עוקפים את הפרוצדורה. אבל תראו, המלחמה הזאת היא בינלאומית. למרות שזה כאן, זה מלחמה שכל העולם מתעסק איתה, זה על השולחן של כל מנהיגי העולם. ארצות הברית עם הידיים ועם הרגליים בתוך המלחמה הזאת, בתוך מערכת בחירות. אז מה שאפשר לתת לאמריקאים נותנים, האם זה בסדר שנתנו להם ככה להצניח? ברור שזה בתאום ישראלי, הם לא יכולים להיכנס למרחב האווירי שלנו בלי תאום, ועכשיו זה מרחב אווירי של ישראל גם בעזה. אז נותנים להם, חלק מהדברים נותנים להם, חלק מהדברים לא נותנים להם, צריך למצות את עסקת החטופים, אולי יהיה פה הישג, וכן יצליחו להביא את ה-40 הנותרים, אבל בדברים המהותיים, ארצות הברית הולכת עם ישראל, יוציאה הודעה הערב, שישראל מסכימה על הכל, הבעיה זה החמאס, יעברו כמה ימים, זה לא ילך, צריך להיכנס לרפיח בתוך הרמדאן, צריך לגיטימציה לדבר הזה, אז ייקח עוד כמה ימים, בדיפלומטיה. אני מאוד מקווה, אגב, אני להגיד, מקווה שאם נכנסים לרפיח, שייכנסו ברמדאן. נכון מאוד. זו התקווה שלי, שייכנסו ברמדאן. להתעלם לחלוטין ברמדאן. זו הייתה צריכה להיות המדיניות, אגב. דווקא ברמדאן. אנחנו רוצים לסגור עסקה על לפני הרמדאן. אבל עזוב את זה שנייה, לגבי גנץ. בדיפולט נורא קל לי לכעוס על גנץ עכשיו. להגיד, בוא נע, איזה יפה הוא מתנהג. מבין את גנץ לגמרי. מה אתה מבין את גנץ? מה זה? למה אתה מבין את גנץ? גם כי הוא יושב פה מדרך, סתם לא. כי יושב גנץ בבית ורואה את שר הביטחון של ממשלת השלטון, ממפלגתו של ראש הממשלה נתניהו, בא במסיבת עיתונאים ובעצם אומר, ראש הממשלה שלי הוא בני גנץ. הוא האיש, אני בנימין נתניהו, לא מעניין אותי, זה, אני מבחינתי חושב שבנימין נתניהו נגמר הסיפור שלו. אני בנושא הכי חשוב, נושא גיוס החרדים, שהוא עכשיו בא בשיא הוויכוח, הוא כל השלטים, הוא כל ההפגנות, היועמ"שית הזה, אני אומר בנושא הזה, האיש היחיד שמעניינת אותי דעתו, זה בני גנץ. בא בני גנץ ואומר, רגע, רגע. יש שר ביטחון, שהוא במפלגה של ראש הממשלה, הוא לא סופר אותו. שאני אספור אותו, הנסיעה של בני גנץ רשומה על המילים של יואב גלנט, זה הסיפור. אגב, עוד משפט אחד בעניין של גלנט. היה פה, היה... תראה, זה מצטרף גם ל... או, אני שמח שהקהל התעורר, חצי שעה לתוך התוכנית, תזכרו למחוא כפיים, יפה מאוד, יישר כוח גדול. יפה, תודה לזמרי שהעיר אותם. נראה לי שזה גלנט העיר אותם, לא אני. היה פרסום מטורף של עמית סגל, שגנץ בתוך הממשלה גם הסכים לפתרון לחוק הגיוס, בתנאי שהכנסת תתפזר. רגע, אתה מקדים לי את המאוחר. אני רוצה לעבור לנושא של חוק הגיוס, ואז אנחנו נדבר על האירוע הזה, בסדר? אבל שנייה לפני זה יוני רצה להשלים עוד משהו, ואז נמשיך. דיבר, היה פה דיון מאוד נוקב על הסיפור של הסיוע האמריקאי, והתלויים באמריקאים, לא תלויים באמריקאים. צריך להגיד משהו פשוט. אם היינו רק עם הממשלה הזאת, היא לא הייתה מתקפלת בפני האמריקאים, הייתה פה הפסקת אש. צריך לזכור את זה. עמדנו מול האמריקאים, מול המרחב הבינלאומי, והמלחמה המשיכה. זאת אומרת, כל הזמן להגיד מה אמריקאים, לא אמריקאים. הוכחנו לעולם, הממשלה הזו הוכיחה לעולם, צבא הגנה לישראל הוכיח לעולם, שהמלחמה כן, תמשיך למרות האמריקאים, אוקיי, יוני, ולמרות יוני, אבל אתה צריך להבין שעם כל הכבוד, יש מי שמנהל את האירוע, ויש דברים שהוא יכול... אבל זה מה שהוא אומר, אתה לא מבין? זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אם... לא, הוא אומר שהוכחנו. אז מה יאקי אומר? אנחנו יכולים לעמוד מול האמריקאים. לא, לא. אז יש דברים שאפשר לעמוד מול האמריקאים, ויש דברים שאי אפשר לעמוד. לא, נבהלתי מהשיח הקודם, כאילו אוטומטית עכשיו מה שאמריקאים. הוכחנו שיש מקומות שהממשלה יודעת להגיד לאמריקאים, להסתכל להם בפנים. שכוח גדול. אם לא. שכוח, תנו לו גם כפיים, תנו לו, מה אכפת לכם? למה רק לזמרי? יאללה, חוק הגיוס בבקשה, תודה. החבר'ה שלנו בח'אן יונס, החבר'ה שלנו בצפון, מסתכלים סביבם והם אומרים, כולם צריכים להיות פה. החרדים צריכים להתגייס. מי שלא יתגייס, מי שימשיך להשתמט, לא יקבל אגורה אחת ממדינת ישראל. הופה, מי חזר לגשרים? הלוחם במחנה חזר לגשרים. גבירותיי ורבותיי, אני נותן לך את מה שרצית לדבר עליו, על זה שתוך דקה מתברר שבני גנץ כבר נתן דיל לאריה דרעי. תראו לי בבקשה את הציוץ הזה. עמית סגל, ההצעה של גנץ לדרעי לפני נאומו של גלנט, השגץ הגישו הצעה לחוק גיוס בהסכמה, וגם חוק פיזור הכנסת בהסכמה, עם הבטחה שהמחנה הממלכתי ישאיר בממשלה עד הסוף, דרעי דחה את ההצעה. אוקיי, זה לא אחרי הנאום של גלנט, זה לפני. גנץ כבר מקמבן קימבונים, מתחמן תחמונים, מחרקש חרקושים, הולך לדרעי ולחרדים, ומנסה לעשות איתם קומבינה, בואו אנחנו נתפור דיל, אני אתן לכם מה שאתם רוצים, כן? בנושא חוק הגיוס, נתפור איזה משהו, ואז נקדים את הבחירות ואני אשאר בממשלה.
כל הכבוד לגנץ, בבקשה, כן. ממלכתי מאוד, ממלכתי מאוד. כן, שני דברים. קודם כל צריך להזכיר, כן, למי שלא זוכר, גנץ הרי הצטרף לממשלה הזאת, כי זו הייתה אמורה להיות ממשלת אחדות, שמאחלת מאוד את העם בזמן המלחמה. ממשלת חירום. וזה צריך מה שנקרא אחדות בעם בתקופה הזאת. ויושב עכשיו שר בממשלה, שמבחינתו לוקח נושא שהוא מצייר לכולנו, שהוא נושא קריטי, והוא נושא כל כך מהותי ועקרוני למדינת ישראל, והוא עושה משחק פוליטי. הוא פשוט יושב בתוך הממשלה על מנת להפיל אותה מבפנים, כל השאלה מתי ועל מה. הרי זאת הייתה ההצעה שלו לאריה דרעי. אנחנו נסכים להתפשר בחוק הגיוס, שמבחינתנו שומו שמיים, החרדים לא מתגייסים, אוקיי? רק תסכימו לפזר את הכנסת, רק תסכימו להפיל את הממשלה. אז קודם כל, על כוונותיו של בני גנץ, שהלך לממשלה הזאת כממשלת חירום, ופתאום כל כך מהר מוכן להפיל אותה תוך כדי מלחמה, זאת ציניות אחת. ציניות אחרת, זה באמת, אתה יודע, זה יאיר לפיד. אני כל פעם שאני רואה את הסרטונים הלוחמניים האלה של יאיר לפיד, אני אזכר שהוא האיש הראשון שהביא, לא הראשון, כן? אבל אחד הבולטים שהביא באמת לשנאת חרדים כמקפצה פוליטית עם ה-19 מנדטים בפעם הראשונה. ועכשיו הוא עושה את זה פעם נוספת, כי הוא פשוט מדמם בסקרים. כבר תכף יורד מתחת ל-10 מנדטים. עכשיו אפשר לדבר, אפשר לדון על הגיוס, זה נושא מאוד מאוד רציני, נושא מאוד קריטי, אפשר לעשות בו גם שינויים. גם החרדים צריכים לבוא עם איזושהי הצעה, מה הם מוכנים לשינוי. אבל כל השחקנים האלה, גנץ, לפיד, ליברמן, הם סך הכל משחקים משחק ציני, פוליטי, כי הם חושבים כבר עכשיו, בזמן מלחמה, וצריך להגיד, בזמן מלחמה, מה יעשה להם יותר טוב בקלפי, מה יביא להם עוד כמה קולות נוספים להבמת הכל. אירית לינור, עכשיו. אני לא בן אדם מיסטי במיוחד, ואני לא רוחנית. לא הולכת לכל מיני בבות וקמאות ו... לא. אלה קורות בקפה. אני יהודייה, ליטאית, קשוחה וזה, אבל אני אומרת... רציונלית. כן, לפעמים אני מודה שאני מתחילה להאמין בגלגול נשמות. ואיך... איזה מין ליטאית את? מה? איזה מין ליטאית? בדיוק אני אמרתי שזה באמת לא אופייני לי, נכון? ואני חושבת שמה שקורה פה זה הגיוס החרדים, זה עוד אחד מהגלגולים, גלגולי לא נשמות, אלא גלגולי מחאות. מה שפעם היה שלום עכשיו, אבל לא הלך כל כך, ואז היה שוד הגז, ואחרי זה התגלגל ביוקר המחיה, ואחר כך שחיקות. יוקר המחיה לפני. כן, יוקר המחיה, אני לא זוכרת את הסדר. ואז רפורמה, ואז זה, ועכשיו זה גיוס חרדים. אבל אני אומרת, זו אותה נשמה כל הזמן. היא פשוט נכנסת כל פעם בגוף אחר. אז אני אומרת, תמכרו לי את העניין של הגיוס חרדים, כי אני מכירה אתכם, אבל אי אפשר בלי להאשים מישהו. וזה את הליטאים האמיתיים, יעקי, וזה את המגזר של הציונות הדתית, שאחת לכמה זמן אומרת, אוה, בן אדם חדש לגמרי. נולד צאצא חדש לגמרי. ואז, אגב, כמו שחלק מהציבור הזה של מה שאני קוראת, כנראה לא בצדק, מועדון קטני הכיפה, ושהם הצטרפו גם ליוקר המחיה, בתור אלה שזה לא ימין ולא שמאל, זה... ולשעוד הגז הם היו פחות, אבל בטח הם היו בשחיתות, גם הצטרפו לרפורמה, ועכשיו שוב עולים על העגלה הזאת של גיוס חרדים. את מדברת על מי שאת מכנה קטני הכיפה. על מועדון, כן, מי שאני מכנה, מועדון קטני הכיפה. מה שמדהים, אבל אירי... לעתים יש שם גם כאלה עם כיפה קצת יותר גדולה, שהם גם כן נופלים בפח הזה. ואני אומרת, לא, בסופו של דבר התחלנו בגלגול, אנחנו נחזור לגלגול, זה התחיל משלום עכשיו, זה תמיד היה מדינה פלסטינית, ולשם זה הולך okay. גם בגלגול. יוני, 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 לפני שאני נותן לך... איפה מחיות כפיים? בשבילי עליי. לא, רגע, אבל מה שמדהים, שגם כשגלנט מהליכוד, מהליכוד, שר הביטחון של הליכוד, יוצא ואומר, אני נותן את המפתחות לבני גנץ, אצל אירית מי שהשם זה הציונות הדתית. זה יפה, זה לא משתנה. אוקיי, ויוני, כנציג הציונות הדתית בפאנל הקדוש, תראה לי בבקשה מוויינט את הכותרת שהם עשו, אם הכנת את זה, של ה... אתם תראו את זה, זה נפלא. כאילו, זה היה בידיעות אחרונות גם כותרת, במוסף השבת. על הציונות הדתית נגד החרדים, כן? לא מספיק שהם מראים את האחים לנשק וזה, וכולם, כולם נגד החרדים וכל הדבר הזה. יש לנו את זה במקרה? הנה, עוד רגע זה יהיה. תסתכלו כמה מנצלים פה עימות בין דתיים, בין דתיים לחרדים. נמות ולא נתגייס, באמת כולנו נמות. השתמטות בלתי נסלחת, תירוצים שלא מחזיקים מים, טענות מצוצות מהאצבע. האמירות החריפות האלה על אי-גיוס החרדים לא הגיבו ממטה יש עתיד, אלא מבכירים בציבור הדתי-לאומי. בעוד חובשי כיפות סרוגות נלחמים ונופלים בעזה,
במגזר מתחילים להתחשבן בגלוי עם החרדים, כולל קריאות לצאת לרחוב כי בגץ לא יושענו. כך קוראת הסוגיה הבוערת, את הברית האמונית והפוליטית, את לובד דרישה. ומי מתראיינים שם? אילי אופרן. הרב אילי אופרן. אילי אופרן. יאיר שלג. ופיטרקובסקי. והרבנית מלכה פיוטרקובסקי, או איך שאומרים את השם משפחה הזה, שם קבוע ברקדני מייפית של המגזר. כן, בבקשה. ממש, מה שירית אמרה, תראו, הכותרת של הכתבה הזאת, וויינט, בפרינט הוציאו את זה, ואני לא קורא איתו לסוף שבוע, שכחו לי את זה עכשיו. הכותרת הראשית במוסף לשבת של ידיעות אחרונות, חזרנו! חזרנו! הלכים לנשק. הלכים לנשק, ולמעלה גם את הסיפור שדתיים הלאומיים נלחמים בחרדים. אז קודם כל אף אחד לא חזר, כי אף אחד לא הפסיק. כל המלחמה הזאת הם לא הפסיקו, הם תרללו אותנו עם החרדים, הם תרללו אותנו עם החטופים, הם תרללו אותנו עם דבר אחר. אף אחד לא חזר... אבל בואו נתמקד בעניין של חרדים. לגבי הסיפור הציונות הדתית והדתי-לאומי, עירית נוגעת בבטן הרכה. יש בטן רכה לציונות הדתית, ואני אומר את זה כמי שנמצא בתוך המגזר הנפלא הזה, שנלחם ונהרג, שהמילה אחדות ממיסה אותו. וממיסה אותו, ואנחנו בעד אחדות, והיינו 300,000 מילואימניקים, וחווינו את החוויה החיובית. אסור ליפול בסדר היום שיוצרים לנו עכשיו מנהלי הקמפיין קפלן או דבר אחר, ואני באמת מסכים שזה נושא מאוד מאוד מרכזי. לעניין הגיוס החרדים, אני חושב שזה צריך לשים על השולחן, צריך להיות אמירה לציונות הדתית, איך עושים את זה בצורה נכונה. אני אישית, אגב, עמדתי כחבר כנסת בודד מול יאיר לפיד בזמנו, שטעם ורתם את כל הקואליציה בגיוס בכפייה במכסות, והבנתי שזה לא התהליך. יש דרכים לעשות את זה וצריך לעשות את זה. כן. רק בעניין הזה, כשתבינו כאילו, רק תסתכלו מי תומך בהצהרה של גלנט ומי לא תומך בה. מי תומך? כל השמאל תומך. כן, תראו, אהוד ברק, אהוד ברק, בום! אהוד ברק כמו גליקמן, בום, כן? כל הכבוד לגלנט, אומץ לב פוליטי הוא תכונה נדירה, לגלנט יש אותו. לצד נאמנות עמוקה לביטחון המדינה, הכרעה עוברת לגנץ, וזהו מבחנו. בכוחו להכריע על בחירות מיד וטיפול שורש בשוויון בנטל בממשלה שתוקם. ייתכן בראשותו, נתניהו בפאניקה, תרגיע, אתה הוא חלומו הרטוב של סינואר, לא הבחירות. קיצור, אני אומר לכם, תסתכלו באיזה צד אתם, מי מפרגן לגלנט עכשיו ולגנץ, ותבינו מה האירוע בכלל כולו. לא, לא. זה נכון שיש אירוע, זה נכון שיש אירוע, ונכון שצריך לפתור אותו, כן? אבל תחליטו באיזה צד אתם. כן, בבקשה, אביבי. אני אומר דבר פשוט. מי שחושב פוליטיקה בזמן שהחיילים שלנו מחרפים את נפשם ונרגים כדי להביא ניצחון, לא ראוי להנהגה, נקודה. בסדר? אני אומר, ואני מאוד מקווה... על מי אתה מדבר עכשיו? אני מאוד מקווה שזה לא... אני מדבר על גלנט? אני אומר בכלל, זה לא משנה, אני אומר את זה באופן כללי, ואני מאוד מקווה שזה לא המצב, כי צריך להבין דבר מאוד פשוט. ברור, וזה ברור לכולנו, שבגדול אנחנו צריכים אומה מגויסת, בסדר? העם הזה צריך להתגייס, כי בסוף מלחמה דורשת מאמץ לאומי, וכן צריך לעשות מאמץ לגייס את כולם, הכל טוב. אבל זה תהליך. לא על זה עושים דברים שעלולים לסכן את שלמות הממשלה, כי אני אומר לך מידיעה שגם החמאס וגם האיראנים סוברים שאם תיפול ממשלה, הם ינצחו במלחמה. זה המפתח שלהם לניצחון. ואנחנו לא יכולים להרשות את עצמנו, זה ברור לחלוטין שאם הולכים לבחירות, אנחנו הולכים להפסיד את המלחמה. זו לא אופציה בכלל. לא אופציה. אביבי, אני מניח שלגלנט מגיע יותר מודיעין מלך. זאת אומרת, הוא חשוף ליותר מודיעין ממך בימים האלה. אז תסביר לי איך שר ביטחון של מדינת ישראל, בזמן מלחמה, שהוא מעלה סרטונים עם החיילים מהשטח, מחליט יום אחד לצאת ולהגיד, חבר'ה, לא הצפון, לא יהודה ושומרון, לא עזה, החזית הכי חזקה כרגע היא חזית בפונוביץ'. זה החזית ש... ואני לא מגיש את החוק של מילואים, להערכת מילואים, הערכת... לא מגיש אותו אם גנץ לא מסכים וכולם בפשרה. תסביר לאיזה מודיעין הוא חשוף. אני לא פרשן לענייני שר הביטחון, אבל שנייה יושב בכיסא של יקי אדמקר, ואני אגיד ש... כולנו יודעים שאין הברכה שרויה אלא בסמוי מן העין. אני חושב שאת כל הדיון הזה, על איך רותמים את כולם ומביאים איזושהי מתכונת שאפשר לחיות איתה, צריך לעשות בחדרי חדרים ולא בהכרזות. צריך לעשות פה דיון עמוק, רציני. אז למה גלנט לא עושה את זה? למה גלנט לא עושה את זה? מהחרדים, וגם ממנו, וגם מבני גנץ, וגם מראש הממשלה. בסדר, אביבי, אבל אי אפשר לעשות הנחות. אתה בן אדם שבדרך כלל לא מחרטט. אי אפשר לעשות הנחות. החרדים צריכים להתגייס, מי שלא לומד צריך להתגייס, אין משמע. שאלה, זה צריך לעבור שינוי יסודי, החרדים צריכים להביא הצעה ולא לעמוד מהצד על הגדר.
אבל אין לדבר, שאלה מה הציפיות. מה זה לא שהחרדים שבוע. עכשיו 100% ילכו להתגייס. ברור. מתגייסים היום 10%. בדיוק. יוסיפו עוד 10%, זה מה שיש. 15%, עוד 15%. זה בדיוק מה שאני הולך להגיד. מה שגלנט עשה זה פוליטיקה באמצע מלחמה. ומה שגנץ עשה, לתת הצעה לאריה דרעי, בוא נסגור בחירות, שאני אוכל להיבחר ולהיות ראש הממשלה, ונגמור בינינו את העניינים. זה פוליטיקה בזמן מלחמה. זה מגונה, וזה מגונה. בבחירות, באמצע מלחמה, לא ראו לאן... מי שבישראל חושב שאפשר להאמין למה שבני גנץ אומר, או גלנט אומר, שהם יגייסו את כל החרדים, הם פשוט עובדים עליכם בעיניים. אף מנהיג לא יעשה את זה. אפשר לעשות את זה רק בתהליך, רק בהסכמה, לא בכוח, לא ישלחו שום משטרה צבאית, אף אחד לא יחנוק אותם כספית, כל צד ייכנס איתם לקואליציה, פשוט מבלבלים okay. לכם את המוח. אני רק רוצה, בשלב הזה להגיד לכם שעוד מעט יהיה פה באולפן, כן, סרן במילואים משה תורג'מן, ממקימי מיזם תכלס, שירות חרדים לסדיר, זה חרדים שפתחו מיזם לגיוס חרדים. אז יהיה פה מעניין, אנחנו נשאל אותו מה באמת הפרטים בכל האירוע, שכל כך הרבה ספינים יש עליו, שקשה לדעת מה האמת ומה שקר. כן, יקי אדמקר, תוראי במילואים, בבקשה. שתי אמירות קצרות בעניין הזה. תראה, קודם כל אני חושב שדבר אחד שכולם פה מסכימים, כל יושבי הפאנל סביב השולחן, וחשוב עדיין לומר את הדברים. אנחנו במדינה יהודית, שיש חשיבות בל תתואר ללימוד התורה. יש חשיבות לאנשים שיושבים ולומדים תורה בישיבות ובכוללים סביב השעון מבוקר ועד לילה וכו'. אבל, ופה צריך להגיד אבל, והוא מאוד מאוד חשוב, שלא נאמר במשך כל השנים האחרונות, ואני אומר את זה דווקא מהמקום החרדי, דווקא מהמקום של הציפייה מהפוליטיקאים החרדים. אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה שבה, גם פומבית, לא רק בתוך החדר, החרדים צריכים לבוא ולהגיד מה כן. מה לא אנחנו יודעים? מי שיושב ולומד, שימשיך לשבת וללמוד. מה לגבי מי שלא יושב? מה אתה חושב? עזוב אותי בערים, יגיד. אני חושב. מה אתה חושב? אני אגיד לך. כמה חרדים יכולים? האם אפשר לתלמידי ישיבות או חרדים שלא לומדים, כן, שיתגייסו? אני חושב שמי שלא לומד בישיבה ומי שלא לומד תורה, חייב מחר בבוקר להתגייס. אבל לפני שהוא עושה את הצעד הזה של ללכת ולהתגייס, גם הצבא צריך לבוא ולהגיד שהוא מוכן וערוך לגייס אותו. במצב כזה, כשהצבא מוכן, והוא לא... לדעתך? לדעתי היום הצבא לא מוכן. לדעתי היום הצבא לא מוכן. אפילו חרדים שמוכנים היום ללכת בתנאים הנוכחיים של הצבא, מעידים כל פעם שהם נתקלים בבעיות של צניעות, בבעיות של כשרות, בדברים שהם דברים הכי טריוויאליים, הכי בסיסיים, וזה לא מתאים להם לנהל ניהול אורח חיים חרדי כשהם נמצאים בצבא. והם עדיין הולכים עם כל הקשיים ועם כל הזה. אז אתה שואל אותי, חרדי שלא יושב ולומד תורה, אוקיי? אפילו לא שעה אחת ביום, צריך ללכת ולהתגייס. הצבא צריך להגיד שהוא גם ערוך ומוכן. אפרופו מה שאתה אומר לגבי הצבא, הצבא שלא מוכן, ואגב, גם אני שומע את הקולות האלה של חרדים שהתגייסו לצבא ורוצים להתגייס לצבא, ורואים בזה חשיבות מעידים על עצמם, שהם נתקלו באירועים שהיו להם קשים, לשמור על אורח חיים כחרדי, ומכניסים לזה גם את כל האג'נדה של האנשים, שכמובן רואים בצהל ככור היתוך, שהחרדים בעצם לא יהיו חרדים, ושיהיו פחות דוסים, ויותר ישתלבו בחברה הישראלית בכוח. אז תסתכלו למשל מקרה אחד שהתפרסם בסוף השבוע שעבר, קרמלה מנשה פרסום ראשון, חיילים חיממו נקניקייה בשבת, ונשלחו ל-20 יום מחבוש בפועל. כן, לכלא מאחורי סורג ובריח, שללו מהם חירות, כי חיממו בשבת במטבח של צהל נקניקייה, וגם הכחישו בתחילה. חייל שנכנס למטבח דיווח עליהם. כלומר, אז קודם כל, גם הכחישו בתחילה זה שיקרו אגב. ואז עלה פה, זה כאילו נותן את השנייה, לפני שאתה מראה לי את זה, נותן לכם את הקונטקסט, שגם במטבחים הקשרים, אם חיילים מחללים את השבת, כן? בעצם תראה לי את זה, שתבינו את הקונטקסט. אופיר ממן צייץ, גם אני כעסתי כששמעתי ששני חיילים שחיממו נקניקיות בשבת נשלחו ל-20 ימי מחבוש, נשמע מוגזם ממש, אבל הייתה לי תחושה שזה לא בדיוק מה שמדווח, אז בדקתי, ומסתבר שהם חיממו אותן במטבח הצבאי יחד עם שאר האוכל לשבת, ובכך פגעו בכשרותו, ואסרו אותו על החברים שלהם, וגם אסרו דיווח כוזב למפקד, ובכך סיכנו בפעם השנייה את החברים שיוכלו בניגוד לאמונתם. אז כל המוחים והזוהמים נגד פגיעה בחופש מדת, אתם רוצים את כל הדתיים והחרדים בצבא, או שאתם רוצים צבא שמאכיל חיילים אוכל לא כשר בעורמה. אי אפשר גם וגם. נון ב' מיותר לומר, אבל בכל זאת, אם היו מחממים את זה בחדר, דעתי הייתה אחרת לגמרי. יוני. אני רוצה להגיד משהו שקשור בכלל לדיון שלנו.
יש משהו דומה לנושא גיוס החרדים, לסיפור של ברק חירם. אני אסביר. כולם מדברים על ברק חירם וכולי. כבוד לנו שאנחנו צריכים לדבר על ברק חירם, ופתאום לא מדברים על מפקדי האוגדות האחרים ודברים אחרים שקרו. כי החליטו שאנחנו צריכים לדבר על ברק חירם, על הכישלון, על ההפתעה, על הכשלים, וחלקם החברים טובים מאוד שלי, אותו דבר. כנ"ל לגבי הגיוס חרדים. מישהו קובע לנו מתי נתחיל לדבר על גיוס חרדים? בג"ץ קבע. בדיוק במלחמה. לא, כי יש לוח זמני שבג"ץ מכתיב. לא, אבל אני אומר על האיך והמתי. יש פה משהו שאני שם לב, זה קורה כל הזמן, אמרה את זה, לא רמזה את זה, אמרה את זה. יש פה משהו מאוד מאוד סדור. היום תדברו על ברק חירם. זה שהמחאה מאמצת את זה. זה שהמחאה מאמצת את זה. בדיוק, המחאה מאמצת. אתה רואה כל הזמן, יש סדר, יש שיטתיות על מה נדבר היום ועל מה לא נדבר. נדבר דווקא כי צריכים לגייס אותם, לא נדבר על איך עושים את זה ומה עושים את זה. לא, ההחלטה היא אוטומטית. אוקיי, לגופו של עניין, הצבא והחרדים. שורה התחתונה, מהניסיון שלי בסיפור הזה... בוא, אתה חובש כיפה. אתה חובש כיפה, שנייה. אתה סגן אלוף בצבא. האם אתה נתקלת באירועים שהקשו עליך להיות אדם דתי בצבא? האם אתה רואה תופעה שאנשים מורידים כיפה בצבא, החלשות בצבא, כל האירוע של הצבא לבן אדם דתי? סליחה, אני לא מסכים איתך שזה צריך להיות הסיפור המרכזי בסיפור הגיוס החרדים. גיוס החרדים, כרגע האתגר המרכזי פה, זה שלהבנתי יש ציבור גדול שקורא לגיוס חרדים, והוא בעצמו לא מעריך באיך לימוד התורה. אם תהיה הבנה דדית, שההנהגה החרדית תרגיש שגם הציבור שהוא לא חובש כיפה יגיד, אני מבין שיש ערך ללימוד תורה במדינת ישראל. אבל אומרים את זה, יוני. כולם אומרים את זה. אבל אני אגיד לכם איפה זה בא לידי ביטוי במשאים ומתנים, כי נכחתי בחלקם. שיוצרים קורולציה בין תקציבי הישיבות לבין גיוס החרדים, הרגת את האירוע. זאת אומרת, אל תשחק במשחקים האלה שאני עושה לך סנקציות פליליות, סוגר לך את הברז. תנהל דיון ענייני ומקצועי. מי שלא לומד תורה, שיתגייס, אני אומר את זה כבן הציונות הדתית, ושחבריי, חבריי החרדים. אני רק אומר, הנה, אתה כל הזמן אומר, יחלשו בצבא, יחלשו בצבא. ממה שאני רואה במלחמה הזאת, הרבה יותר מתחזקים בצבא מנחלשים בצבא, ואני רואה שהצבא... לא, זה שבשוחות אין אתאיסטים. הצבא הזה הוא מאוד, מאוד אמוני, ואתה כל הזמן מתגאה במידת האמוניות שבו, ובכמה הוא... אנחנו רואים מה קורה בשטח. אני נורא קשה לי עם האמירה, אני יודע שיאקי אולי יכעס על זה, שכאילו שאומרים, מי שלא לומד, שילך לצבא. כי זה ישר להגיד לבחור החרדי הצעיר, כאילו לשים אותו כאיזשהו דרג ב', וכאילו אתה לא בשבילך התורה הרצינית הזאת, לך לצבא. אני חושב שצריך לעודד את הצעירים שרוצים, לא למצב את זה כמי שלא לומד, שילך. זה לא איזה ברירת מחדל, התורה מאוד חשובה, אני בעד שילמדו תורה, ושיהיו המון... לא, אני אומר, אבל רגע, אני אומר שיש צעירים, לא, אני אומר אפילו ברמת הפרסום, הקופירייטינג, ברגע שאתה אומר למישהו, מי שלא לומד, שילך, אתה מציג אותו בחברה כמישהו שהדבר... אז מה אתה מציע? הוא אומר, מי שבוער בו הרצון להתגייס לצבא הגנה לישראל, להיות חלק מהגנת המדינה, אני בטוח שיהיו הרבה אנשים שרוצים את זה, ואני חושב שבוא נתחיל להציג את זה כאידיאל ולא כאיזה ברירת מחדל. אני כאגב חשוב בהקשר הזה... על זה בדיוק הוויכוח. בוא, אתה צריך להסתכל כל הזמן על המציאות בעיניים. אתה לא יכול להסתכל על המציאות בעיניים ולהגיד להנהגה החרדית, שגם ככה מתקשה בשינויים, ואני לא מאמין שהשינוי יגיע משם, להגיד לה, תציגי את הגיוס לצבא אחרי 75 שנה כאידיאל. זה פשוט לא יקרה. אין מצב שזה יקרה. אם בסוף אתה רוצה להתחיל במשהו, אתה רוצה להגיד היום מ-10% ל-20%, תגיד. אוקיי, יש פה משהו חשוב מבחינת הצבא, וזה ככה איפה הייתה מעלת הרעיון הזה, ואני חושב שהוא רעיון מצוין. להקים חטיבת קומנדו, קומנדו חרדית. כי בסוף זה אוכלוסייה ששואפת למצוינות, וגם בצבא הם צריכים להיות במצוינות. כשתשמעים להם את דוד נחל החרדי, שהוא אחלה גדוד, אבל הוא לא בקו של גולני, צנחני. אבל הנה, כי בעוד נצח יהודה. זה מסר לא טוב. מה הבעיה? יש עוד נצח יהודה. יש עוד נצח יהודה. יש את תומר. דבר על נצח יהודה. אבל נצח יהודה, נצח יהודה זה גדוד, שהוא לא, גם לא בנוי וגם לא, לצורך העניין, עושה בדיוק את התעסוקות, וזה כמו החטיבות האחרות. ואני חושב שגם החרדים צריכים להיות באישור קו, כמו חטיבת הצנחנים או נחל, או אפילו משהו יותר לתת להם, טוב, מקום ש... אוקיי, שבצל... רק לסיום אני רוצה להגיד לכם, להרגיע את כולכם, שתדעו לכם כי אין מה לדאוג, הכל ייפטר, בבקשה תראה לי את הסינק. אחרי הבחירות, ממשלה בראשותי תעביר את חוק הגיוס בלי קומבינות, ובלי רמאויות. פשוט, הכל פשוט. מה קורה עם זה, יאיר? מה קורה? מה עם החוק? בלי קומבינות, בלי רמאויות.
אוי אוי אוי, טוב. הוא אמר הממשלה. כן, מה, לסיום, מה? הוא אמר הממשלה בראשותי. בראשותה, לא, אבל זה... זה לפני הבחירות האלה. אני חושבת שפה אתה בעיקר מרבה לדבר על הנדסת תודעה, ואז ככה אתה מזניח את הניסיון ההנדסה הרבה יותר חמור, וזה הנדסת חברה. הנדסה חברתית, שזה מה שאגב... אנשים מנסים לעשות במובן של לקחת ציבור גדול, ואז להנדס לו את, את התנהגותו החברתית, ככה שזה יהפוך מציבור של אנשים שהם מנהלים אורח חיים מסוים ל, אני יודעת, 8 חטיבות. וזה דבר ש... בוא נגיד ככה, אנשים אינטליגנטים, כמו שופטי בגץ, כמו פוליטיקאים, כמו יואב גלנט, כמו בני גנץ, צריכים לדעת שאתה לא יכול להנדס את העניין הזה שאתה מעבר מחברת לומדים וחברה ששומרת על ריחוק מסוים מכל מיני מפעלים ישראליים, אז אתה במחי חקיקה, אתה תצליח להפוך אותם לציבור הזה, ככה אתה צריך להנדס אותם. ובגלל זה כשיאיר לפיד, לא משנה באיזו שנה, או כשגלנט אומר את זה, או שבני גנץ אומר את זה, שמתרברבים בחוקי הגיוס שהם יכולים לעשות, חוקי הגיוס עד עכשיו היו באמת מופת של סוג של תרמיות מוסכמות, שהצליחו איכשהו להסדיר, לעשות הסדרים פוליטיים בהסכמות בין נבחרי הציבור, ואיכשהו תמיד בג"ץ הסתכל על המבנה הזה, שאנחנו יודעים שהוא לא שווה כלום, הוא רק כדי שנוכל לנסות להעביר אותו את בג"ץ, ואז בג"ץ זורק על זה פטיש, וחושב שעכשיו הצליחו לעשות את ההנדסה הבאה. זה לא עובד ככה. הפוליטיקה מבינה תהליכים. החברה מבינה תהליכים. בית משפט הוא מנגנון של הכרעה, הוא עובד עם גרזנים. ובגלל זה גם מי שמנסה להנדס את החברה דרך פסיקות בג"ץ לא יצליח לעשות את זה. טוב, לסיכום, השם יעזור. אחרי הפרסומות נדבר כמובן על החרדי שמגייס חרדים, ונדבר על כל התרללת שהסתובבה לנו בסוף השבוע, וכל מיני דברים שאנשים אמרו בערוצי תבלה וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו נצטרך לטפל בהם, כי מישהו צריך לעשות את העבודה השחורה, ואנחנו התנדבנו לעשות את זה, מישהו צריך להתנדב. למה זה כל פעם אותם אנשים? פרסומות, בבקשה. כל הכבוד על ההחלטה האמיצה להישאר איתנו, וגם שלום וברוכים הבאים לאלה שהצטרפו. אנחנו הפטריוטים, נהיה איתכם עד השעה 11, לא דקה לפני כן. ועכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב לסרן במילואים משה תורג'מן. ערב טוב. שלום, ערב טוב. שלום. אתה ממקימי מיזם תכלס עם חטא, תכלס עם חטא, שירות חרדים לסדיר. שירות חרדים לסדיר זו תוכנית שאנחנו בשיתוף זרוע היבשה, אבל לפני כן היה לנו סוף שבוע מאוד קשה, ואני עדיין בצו 8 במילואים בבית החולים סורוקה. אנחנו נאחל לכל הפצועים שלנו רפואה שלמה ובריאות איתנה. בעזרת השם. התוכנית שלנו מתקדמת ומתמקדת בעיקר בישיבות האלטרנטיביות. האמירה היא חד משמעית, כחרדים, כאבא שיש לו בן שהוא בחור ישיבה, עושה שטייגן. צד שני, יש לי בן חייל. לא כולם יכולים לעשות את אותו דבר. והגיע הזמן, אנחנו אומרים את זה כחברה אזרחית, כאנשים פרטיים, כפורום שמתכנס של חרדים, חלקם שירתו, חלקם לא שירתו, אומרים, 75 שנה, כן, ביבי לא אשם בזה. 75 שנה זה בעיה של מדינת ישראל, ו-30 שנה זה מפרק פה ממשלות. שבוע שעבר בית המשפט העליון הוציא צו על תנאי, בשתי עניינים, גם הפסקת התקציב, וגם לנמק למה הממשלה החליטה לא לגייס. ולכן, אני חושב שזה גם הזדמנות, אנחנו נמצאים בזה. ועכשיו תכלס, תכלס פירושו של דבר, הצבא אומר, אני צריך 7,000 קצינים, 7,500 קצינים, 7,000... חיילים. גם קצינים וגם חיילים, זה היה פרסום אחרון שראיתי. והגיע הזמן לראות מה כן, לא מה לא. עד היום זה לא יסתדר פוליטית, לא לצד הזה ולא לצד הזה. אנחנו אומרים, אז מה כן? בחרדית, בואו נעשה הרבה מאוד מיזמים קטנים. יש לנו את חץ בצנחנים, אתה אמרת את זה קודם. תומר בגבעתי, בכפיר... אבל זה לא ממש חרדים כל אלה. זה לא ממש חרדים. לא חץ, לא תומר, לא נצח יהודה. הרוב שם זה... אני רוצה לומר לך שאחרי 7 באוקטובר, שבת טבח, שמחת תורה, כשהחרדים נרשמו לשלב ב', אנחנו מנסים לייצר פתרונות יצירתיים. אם 5,000 חבר'ה היו מסתובבים בבני ברק בירושלים עם מדים, פתרת את הבעיה.
וזה הדרך שצריך לפעול בה, לנרמל את זה בתוך החברה החרדית וכחרדים. אין מה לעשות, יש לנו הרבה מאוד מורכבויות שצריך להתחיל לטפל בהם. זה נכון שזה אולי לא פוליטי, ואני גם לא רוצה להיכנס לשדה הפוליטי. הרעיון הוא מאוד מאוד כשיש פה בעיה שמלווה אותנו 75 שנה, והגיע הזמן להתחיל לגוע בקצה שלה. בקצה שלה יש הרבה ישיבות אלטרנטיביות. המיזם הזה הוא עם עיריית ירושלים ועם הצבא. יש לנו, אנחנו מאתרים אותם, מכשירים אותם לכושר קרבי, מלווים אותם. אנחנו הולכים לעשות, הרבנים שלנו... אבל אתם פה, אצלך, על כמה חבר'ה מדובר? הרבנים ש... הנה, כותרת, עכשיו דיברתי עם החבר'ה שלנו שיושבים על הלידים, קיבלו למעלה מ-300 פניות. 300 פניות. עכשיו, מה צריך לעשות? צריך שפור בעבודה. לאתר אותם, להכשיר אותם לכושר קרבי, ללוות אותם מהשלב שהם מסיימים את הטירונות. רגע, אתם הולכים אנחנו מה? הולכים לעשות, הרבנים קרבים, שלנו... אתם הולכים כן, שהולכים כן, לקרבי? כן, כן, הפרויקט הזה זרוע יבשה. קרבי. קרבי, קרבי. אנחנו שירות חרדים לסדיר, לא ליד, לא קודקוד, נו, אז יש לא כבר. טכנולוגיה. אבל יש את תומר וחץ בנצח יהודה. אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. הגיוס האחרון של זה, לא עמדנו ביעדים. לא, אנחנו לא מצליחים למלות את המכסות, זה כנתון. עכשיו, איך עושים את זה? מלמטה. הרבה מאוד מיזמים, בהרבה מאוד מקומות וגדודים, ביום שיהיה סטייס חרדי, ביום שיהיה קצין בסיירת מטכ"ל חרדי, וזה יהיה גאווה להסתובב עם מדים, בדיוק כמו שחווינו בתחילת המלחמה, אנחנו נפתור את הבעיה. ולכן, זה הזמן להרבה מאוד יוזמות. אנחנו, זה נקודה אחת. כמה אתם מרגישים שיש נכונות מצד הצבא עצמו? כי אני אגיד לך למה אני שואל את זה. כי למשל, אתה מציין את שלב ב'. נכון. אוקיי? זה מסלול שבתחילת המלחמה נרשמו אליו למעלה מ-3,000 חרדים. נכון. בפועל הצבא גייס 600-700. נכון. אוקיי? כמה הצבא מוכן לגייס את הקבוצה הזאת שאתה תביא מחר בבוקר? אני אגיד לך עוד משהו מזה. כי נתת שתי דוגמאות. גם טייסים וגם סיירת מטכ"ל. בינתיים, מה שהצבא מאוד חשוב לו שייכנסו ליחידות האלה, זה נשים, חיילות, וזה פחות מסתדר עם חרדים. אז חרדים הם למטה משרשרת המזון, פחות מנשים בצבא. אז אם הצבא יודע לגייס נשים ולהביא אותן לתפקידים משמעותיים, אז אנחנו כחרדים אומרים את זה, תנו לנו הזדמנות. הרי זה לא יכול להיות שהבחור שלא מצליח ללמוד, הוא בסוף יהיה חוטב עצים ושואב מים. כי בגלל שהוא נופל בין הכיסאות, בגלל שהוא לא מכיר את המסלול, אני בחור בין 9 אחים, אני היחיד שהתגייסתי ועוד בשלב ב', אוקיי? אי שם לפני, ולמה? לא בגלל שכל כך רציתי, בגלל שעבדנו עם תלוש, ולא יכלת לעבוד, הייתי רם בישיבה, לא יכלת לעבוד לקבל משכורת, אז אין לך ברירה, אז אתה עושה שבועיים בניצנים, ואחר כך מוריד את המדים כשרק אתה יוצא מהשער, שאף אחד לא ידע שאתה התגייס. מאז... אתה יכול לצאת לקצינים. היום זה גאווה גדולה להסתובב עם מדים בבני ברק ובירושלים. כולם שואלים אותך מה ואיך וכמה. דרך אגב, את יאקי פגשתי כמה פעמים בשורה. שלחנו שם הרבה מאוד קירוריות לצערנו. וצריך להבין את זה. אנשים שעשו שם מלאכת קודש, ככל שהדבר הזה יגלוש הלאה במעגלים שונים, ולא רק תפקידים כאלה של קצין דעת או משגיח כשרות, בכל יחידה, בכל חטיבה, יהיה אפשרות, ביום שיהיה פלוגה בגולני, שינינו את הסיטואציה, המצב ישתנה. הנה, יש פלוגה בגבעתי. כן, כן, יש חץ בצנחנים, יש בתור... אבל אנחנו רוצים לפתור את זה בכל המחלקות. צריך לבוא... או שאולי מקודם אמר פה אביבי, חטיבה של חרדים. אהלן וסהלן. אנחנו לא באים ואומרים, תשמע, הפתרון, אנץ כל החוכמה אצלנו. אנחנו מחפשים פתרונות ולא ניצחונות. לא רוצים להיכנס לשדה הפוליטי, אבל אומרים חרדים שהצבא לא ערוך לזה. אומרים חרדים, אנחנו נתקלים בבעיה לשמור את אורחות חיינו. בין אם זה כשרות, ראינו את הסיפור עם הנקניקייה, בין אם זה נשים, בין אם זה כל מיני דברים, שהצבא לא מאפשר לנו להיות חרדים בצבא. התוכנית שלנו שהולכת ללוות את המתגייסים גם בשלב שהם עולים לגדודים, קבוצת הרבנים שהולכת ללוות אותם, הם יהיו בדיוק כמו שכרמלה מנשה עושה לנקניקייה, אנחנו נעשה את זה בדיוק לצבא. ובדיוק המטרה, הצבא צריך גם לאפשר שמי שנכנס כחרדי יוכל לצאת כחרדי. זו אמירה חד משמעית שאנחנו אומרים לכל ההורים ולכל מי שמתעניין, זה בדיוק המטרה שלנו. אחרת, זו התוכנית, יש, לך תירשום לנצח יהודה. משה, גם אני לא אוכל לקניקייה לא כשירה בצבא, אני סגן אלוף בצבא, שירתי באגוז, גולני כמו הרבה אנשים טובים. שתנו מבינים שהאירוע זה לא נקניקייה. בסדר? הציבור הדתי והמסורתי גם דורש כשרות. מה לדעתך הסיבה המרכזית שפלוגה חץ לא מלאה, פלוגה בגבעת עומר, בגבעתי לא מלאות עדיין, מה הסיבה השורשית שהסיפור הזה לא קורה? אם נגיד את האמת, א' כל, אין להם את ההכנה. אתה באת, אני מניח שבסביבה שלך כולם התגייסו. נכון. בסביבה שלי אין אף אחד כזה. נכון. וזה מעבר מאוד מאוד קשה. שתיים, ברגע שאנשים, שאחד כמוני, שהוא סרן במילואים, והוא מאוד, תפקיד מאוד משמעותי בסורוקה, ומטפל בהרבה מאוד אנשים, אנשים אומרים, וואו,
הוא עושה פה דבר מועיל. אותם בדיוק כמו החבר'ה של שורה. אנשים שם מסתובבים שם, החבר'ה שהם עובדים סוציאליים בתפקידי קב"ן, הם עושים שם מלאכת קודש, הם מחזיקים אנשים. חוץ מזקה וכל העניינים, אני לא נכנס לכל הפתרונות. ברגע שזה יהיה נורמל, לא על ידי הפוליטיקאים, בציבור החרדי, ברגע שיהיה טייס, כמו שאמרנו, ברגע שיהיה מישהו בכל מסגרת כחרדי, למה שלא? הרי הוא גם ככה הוא החליט שהוא לא לומד. זה דבר נוסף שצריך להגיד חד משמעית. במדינה יהודית זה ערך עליון לימוד תורה. אין פה ספק, אין פה אולי, אין פה שאלה בכלל. ולכן זה התפקיד של הצבא, שמי שנכנס כחרדי יוכל לצאת כחרדי. אנחנו ניתן לו את הכלים. האם הוא בגיל 18 יחליט שהוא בא לו משהו אחר? אני לא באתי להיות המשגיח שלו. אבל אנחנו כן נעשה כל מאמץ. האם אתה מצפה לקבל איזושהי ברכת הדרך מרבנים? האם אתה מצפה שמשהו ישתנה מלמעלה? או שאתה אומר אין מה לעשות, זה רק לזנב מלמטה ולפרסם שיבואו לאט לאט יותר ויותר צעירים שלא לומדים. אנחנו לא מזנבים, התפיסה היא התפיסה היא נורא פשוטה. אנחנו חושבים שזה זכות לשרת. זה להיות שותף בזכות, זה האירוע. ועושים את זה בפעולות, לא בדיבורים. יצרנו קשר עם רשויות הצבא, מנסים לנרמל עם עיריית ירושלים, ואנחנו מנסים להעתיק את הדגם הזה לכל רשות שיש שם חרדים, שלא לומדים. תראה, הצבא עשה את הדבר הכי קל לו. הוא הלך למכינות הקדם צבאיות, הוא אמר, הם נצלי כבר במאגר, בואו ניקח אותם אלינו. אנחנו אומרים, חבר'ה, גם אנחנו רוצים להיות שותפים בזכות הזאת, תנו לנו את התנאים המתאימים ביותר. רגע, אז 300 האלה שפנו אליך, לאן הם ילכו בצבא? אנחנו עכשיו, יש פה מורכבות מאוד גדולה, למה? יש למשל בחור עם פרופיל מאוד נמוך. אנחנו מדברים על קרבי, אנחנו מדברים מזרוע היבשה. צריך עכשיו להעביר אותו את מסכת החתחתים הזאת. איפה הם ישרתו? את זרוע היבשה? קודם כל, אנחנו רוצים למלות את כל היחידות האלה, שאמרנו חץ, תומר וכו'. אחר כך כנראה שככל שבעזרת השם יהיה יותר דרישה, אנחנו נפתח, וזה הרעיון, לפתוח הרבה מאוד נקודות, גם בקטעים קטנים יותר, בחטיבות קיימות, וניתן להם את הליווי מקצה לקצה. טוב, אלי, בבקשה. הפעולה של אחים לנשק, למשל, או של פוליטיקאים אחרים, לעשות את הדברים האלה בכוח, זה פעולה שתצליח לגרום ליותר חרדים להתגייס או פחות, לדעתך. זה בדיוק מה שהתחלנו בו. 30 שנה מתפרקות פה בממשלות רק על נושא הגיוס. כי מה הרעיון? זה היינו בבגץ. ברגע שאתה מכניס את הכוח למשחק הזה ולא דיאלוג, גמרת את הסיפור. ברגע שבילד שהוא לא לומד, וזה בדיוק מה שקרה, הרי יש לנו עשרות ישיבות כאלה של חבר'ה שהם לא באמת לומדים, אבל הצבא הוא מחוץ לתחום, זה הרבה יותר גרוע. עכשיו, בכל שאתה דואג לעתיד הרוחני שלו, ככל שהבחור בצבא יוכל להתפתח אישית, איך ילד בן 20 מחזיק מטוס עם עלות כל כך גבוהה, למה בחור בן 20 חרדי לא יכול להיות טייס? הוא צריך לבוא מוכשר, הוא צריך ללמוד הרבה, הוא צריך להתאמץ בשביל זה, וזו התקווה שלנו. מה הפתרון לכן שלך למשבר? עכשיו יש משבר. מה אתה מציע לעשות? אני מציע לגייס כמה שיותר מחבר'ה שלא לומדים, ואנחנו נעשה שינוי. אין לי ספק שזה יקרה. אחרי 75 שנה... לא, אבל עכשיו צריך לעשות חוק. צריך... מה לעשות? תראה, אני לא פוליטיקאי, והצו התנאי הזה הוא באמת הולך לעצור את הסיפור הזה יכול להגיע לפירוק ממשלה. ולדעתי, אף אחד לא רוצה בשעת מלחמה. כמה לדעתך, עד כמה שאתה יודע, הפוטנציאל בכלל של חבר'ה שלא לומדים חרדים, אז בוא נדבר, לגיוס. בוא נדבר מספרים. המלשבים, המועמדים לשירות ביטחון, מדברים בין 12-13 אלף חבר'ה. כיום חרדים. כל שנה? כל שנה. כרגע אולי 10% מתגייסים, וזה על כל היחידות. זה לא רק הלוחמים, זה גם יש את קודקוד והרבה מאוד אזורים. אנחנו מנסים לייצר פתרונות יצירתיים. כמה לדעתך? מי אמר שבגיל 18 צריך להתגייס? אולי חרדי אחרי צבא, בגיל 21-20, אחרי החתונה, אם הוא נשוי... אוקיי, מה הפוטנציאל לגיוס? עד גיל 26 של מחזור של מתוך 1,000, מתוך 12,000. אנחנו מדברים לפחות על 30%. זה המינימום. 30%. זה המינימום, זה קהל היעד שלנו, זה הפוטנציאל. זאת אומרת, להוסיף עוד 20%. כן? ברגע שיהיה... הצבא רוצה 7,000, אנחנו במספרים... היום זה 10%, אתה אומר אפשר להגיע ל-30%. לפחות, בוא נתחיל בזה. אוקיי. ואני אנרמל את זה ולתת תוכנית ארוכת טווח. אוקיי. לא נקודתית, פה עוד 100 מטר, פה עוד 100 אנשים. כן, כשאתה דבר אגב על ישיבות שנמצאות בתפר, אני חושב שהדבר המשמעותי, שזה בדיוק עושים הפוליטיקאים האלה את ההפך, זה השינוי התודעתי. כי בסוף, בחור ישיבה חרדי שלומד בישיבה תיכונית, זה לא כזה גרוע אם בגיל 21, אחרי שנתיים בישיבה גדולה שהוא למד תורה, ילך לצבא, כי לא תמיד הוא ממשיך אחרי שנתיים לשבת וללמוד תורה. וברגע שאותם פוליטיקאים, כמו לפיד, כמו ליברמן, מקדשים מלחמה פוליטית,
על העניין הזה של הגיוס, אתה מרחיק גם את האנשים האלה שנמצאים הכי קרוב לצבא. מסגרות צבאיות, שאפילו מאפשרות טיפה לימוד במהלך היום, עם רבנים וכל מיני דבר כזה. מאפשרים, כמו שיש מסגרות מותאמות. אגב, יש היום ישיבת הסדר חרדית. יש כבר שתיים. יש כבר שתי ישיבות הסדר חרדיות בגן יבנה. אני מעורב באיזשהו פרויקט שמנסה לקדם מכידות קדם צבאיות חרדיות לשירות משמעותי בצבא. כן, זמרי מחייך, בבקשה. רק תגיד, אתם יוצאים מתוך נקודת הנחה, כאילו שיאיר לפיד רוצה לפתור את העניין ושיתגייסו חרדים. הוא אומר לכם ש-30 שנה נופלות ממשלות בגלל חרדים. איזה אינטרס יש ליאיר לפיד שלא יפלו ממשלות, שמישהו... אוקיי, טוב. משה תורג'מן, סרן במילואים, ממקימי מיזם תכלס. אגב, אם חרדי רואה אותנו, שומע אותנו, וזה שכנע אותו, אז שייכנס, לחפש בגוגל, תכלס. הבנתי שיש לך 2 מיליון עוקבים. לא, לא הגעתי לשם. בראש שלו, יש לו 2 מיליון עוקבים. אני אגב עשיתי לך, צייצתי אותך, צייצתי אותך, כן. תודה, טוב, תודה שהגעת לפטריוטים, בואו נתקדם בבקשה. לסקר, לסקר, יש לנו סקר. בבקשה, תן לנו בבקשה סקר דיירקט פולס. אוקיי, שימו לב לסקר של דיירקט פולס, מומו פילבר וצוריאל שרון. גנץ 27, נתניהו 24, ליברמן 11, לפיד 10, דרעי 10, בן גביר 10, גולדקנופ 8, מי זה שם, מרץ? כן. מרץ 6? כן. אוי אוי אוי. בצלאל 5, עבאס 5, ו... בלד? כן, בלד. בלד 4? רגע, אבל איפה איימן עודה? לא עובר. איימן לא עובר. איימן לא עובר? בלד עוברים. בלד עוברת. וליברמן, כמה ליברמן? 11. 11? כן, לעומת 10 של הפי. לא ראיתי אותו, טוב, לא שמתי לב. איפה ליברמן? 11, למעלה. ליברמן 11, כן, אוקיי, בסדר. בגושים זה 57 לגוש הימין, גוש המרכז ימין, וגוש המרכז שמאל 54. מפלגות ערביות 9 מנדטים. עכשיו, הוא עשה עוד משהו מעניין, שימו לב. גוש המרכז שמאל זה כולל ליברמן? הגוש מרכז שמאל הזה שהם חשבים, זה כולל ליברמן? כי ערוץ שנייה כובש את סידון, אוקיי? בציוצים שלו. כן, ליברמן זה באמת תופעה. פעם הוא נגד ערבים, פעם הוא נגד חרדים, פעם הוא בימין, פעם הוא בשמאל. איך אומרים? אבל אנשים מצביעים, ברוך השם, הכל טוב, הם סומכים כנראה על הזיגזג שהוא יודע מה שהוא עושה. נאחל לחיה להצלחה בהמשך דרכו. תראה לי בבקשה את המתלבטים. שימו לב, אלה המתלבטים. המתלבטים, 40% מהליכוד, המחנה הממלכתי 16. לא, זה מאיפה הם באו, מה הם הצביעו בעבר. שימו לב שהכי הרבה מתלבטים הגיעו מהליכוד, 40%. מהמחנה הממלכתי ויש עתיד ביחד 32%, מהציונות הדתית 12, וכל השאר זה מעט. בסדר? כלומר, סך הכל, אם עשיתי חישוב נכון, אז זה סדר גודל של 60% מהימין הגיעו מהמתלבטים, ו-40% מהשמאל, מה שאומר שלכאורה, אם המתלבטים יצביעו כפי שהצביעו בעבר, זה מעלה את המנדטים בימין. זה דבר אחד. דבר שני, זה מה שזמרי העיר, ליברמן וסער וכל הדברים האלה, גם הם יכולים להיות, וגם עוד מפלגה מימין לייט שתהיה וכל מיני דברים כאלה, גם יכולים לחזק את גוש הימין. אירית, מה את אומרת? את נחשבת האישה החכמה בישראל. ודאי. כן. אני מושעת מה-16% ועוד 16% של מחנה הממלכתי ולפיד. זה המחנה הפוליטי שלהם, המתלבטים. אלה שהם תמיד צריכים משהו שיראה יפה, שיהיה ערוז יפה, שאוהבים אותו בטלוויזיה, שכותבים עליו כתבות יפות בעיתונים. זה לא השקפת עולם, כאילו, זאת העמדה הפוליטית שלהם. אני מקווה ש... איך נאמר את זה? שהליכוד ישנה מותניים והימין בכלל, וכמו הרבה אנשים ש... איך פספסתי? יו, אתה יושב לידי. אנשים התפכחו. אנשים הבינו משהו. הוא עושה את הקולות ואת התנועות יותר טוב. כן, ראית, זה... את צריכה לפתח ז'אנר שהוא עצמאי שלך ולא מועטה. לא, הוא מעתיק את הזה שלי, ואני רוצה פה לגייס גם את יותם, כי בגלל שנראות שיותם תמיד אומר מרדימים, ופה אני נחלצת להגנתך, כי אני חושבת שאתה באמת מאמין בזה, אתה לא רוצה להרדים. אנחנו על ההתחלה אמרנו לך, אנשים חטפו סתירה, הראש כזה זז, ואז הנה הם חוזרים, תראה איך הם מצביעים. מרץ 6 מנדטים. אתה טעית? לא, לא. אתה טעית?
אני ממש לא טעיתי. מרץ 6 מנדטים זה תהליך חיובי. כל עוד אנשים נוטשים את יאיר לפיד, שהוא סוג של כלום במפלגה, והולכים למקומות שאפילו אם הם אידיאולוגית קיצוניים יותר שמאלה, זה עדיף, כי לפחות זה לא משקר, זה לא מרמה, זה לא גורם לאנשים... אבל הימין ירד פה, זה ההתפכחות של אלדד שהאנשים... שני מנדטים שעוברים, גם לליברמן אגב עוברים מיאיר לפיד, זאת אומרת, יאיר לפיד... אנשים התפכחו? לא, זה ברור, אנשים חוו זעזוע, והם עכשיו מתפכחים מהזעזוע וחוזרים לבסיס האם. ונהיים יותר שמאלנים. לא יודעים יותר שמאלנים. גם את זה אני לא שופט לגבי יותר שמאלנים, רק נגיד דבר אחד צריך לשים לב אליו. סתם לדוגמה, אפילו גם פה, חד"ש-תע"ל על 3.1, בל"ד דברו פה. תראו איך ההקצנה בחברה הערבית מאוד חזקה, ואנחנו כפסע, כמו שאוהבים לומר, מחזרה על 15 המנדטים של המפלגות הערביות. איך 15? זה 9. אישה, תוסיף את ה-3.1 של חד"ש-תע"ל, שבעצם הם עוד שנייה עוברים, אז לא 15. לא, הם קיבלו 15 כשהם היו מאוחדים, פה הם מפוצלים. אבל אני אומר לך, מה שאני מנסה להסביר לך, שגם פה הם כשנייה מלהיות 13-14. כן, בסוף כל החישובים הגושיים האלה, תראה, יצטרכו להשתנות. הצ'אנס היחיד להתפכחות מבחינת מה שאלדד אומר, הוא שמפלגות יפסיקו את החרמות. כי באמת, אם אין חרמות בפוליטיקה הישראלית, באמת גוש הימין, ימין מרכז... מרכיב את הממשלה. מרכיב את הממשלה בענק, אבל לא מאמין שזה יקרה. לא, אבל צריך... סליחה, אלדד, קודם כל שני דברים. שני שחקנים מאוד מרכזיים כרגע, כן? לפחות אחד מהם בסקר הזה עם 11 מנדטים. ליברמן. כבר הסירו את החרמות. כבר אומרים שמה שקורה... ליברמן הסיר את החרמות? ליברמן נשאל ביום שני שעבר, כמדומני, בכנסת, לגבי האמירה הזאת של גדעון סער, שהוא אמר שמבחינתו... זה, והוא גם מדבר קצת ברוח שונה, כבר אומר שאחרי השבעה באוקטובר המנגינה צריכה להיות אחרת. אני חושב שאפשר כבר באופן רשמי, כן? יכול להיות שאני לוקח את זה קצת רחוק מדי, לחשב את ליברמן בגוש הימין. אני מאמין שהוא יכול לשבת תחת נתניהו בפעם הבאה, אם תיווצר סיטואציה פוליטית כזאת. אגב, אני בכלל חושב שזה נחמד כשיש לנו כאלה נתונים, אתה יודע, בשביל פרשנות פוליטית וקצת להשתעשע, אבל זה לא רלוונטי כרגע, ויש לנו לפחות, לפחות, עוד חצי שנה, 8 חודשים, עד שיהיו בחירות, אנחנו באמצע מלחמה. לא, אני אומר לפחות, במקרה כאילו הכי קיצוני שיש. חצי שנה עד שיהיו בחירות זה צריך להודיע עכשיו. לא, אני אומר חצי שנה עד שהכנסת תתפזר. בסדר, זה אומר כאילו עוד איזה. במקרה הכי קיצוני, נלך... בוא, יקי מפזר פה כנסת ככה בעל הלאה. ולכן, לא, אני מדבר עכשיו סביב חוק הגיוס והכל, ולכן זה נחמד שיש לנו את הנתונים הללו להשתעשע בהם. אני דבר אחד מחכה ליום שני הקרוב בכנסת, ישיבות עשייה של ליברמן ולפיד, אחרי שלפיד ראה את הסקר הזה של ליברמן עוקף אותו. זה פשוט לחכך ידיים בהנאה, זה המופע הכי טוב שאפשר לראות בכנסת ישראל. אני חושב שהחרמות יוסרו, גדעון סער הסיר את זה. אני לא חושב שצריך להתפלא אם ליברמן יצטרף לממשלה בקרוב. לא צריך להתפלא ממהלך כזה. זה מהלך שלדעתי יש לו סיכויים. בטח לקראת פעולה בצפון. אני חושב שאין התכנות של ישיבה עם ערבים בפעם הבאה. אני יודע שיותם חושב שאני מרדים. אני לא מרדים אף אחד. מי שרוצה לישון עם נעליים, זה מותר עדיין במדינת ישראל. ולכן אני חושב שההתפכחות קיימת, אולי את לא רואה אותה במספרים, לעשות סקר מנדטים עכשיו, זה לא דבר לגמרי רציני, כי יש כל כך הרבה מתלבטים. לא, זה מצב רוח. אבל זה בטח לא, כשכולם, אני רואה שכולם נכנסים במומו פילבר, כאילו הסקרים שלהם יותר נכונים. לא, הסקרים שלכם לא יותר נכונים, כבר ראינו מה הסקרים שלכם שווים, הסקר שלו תמיד יותר מדויק. אבל אני חושב שמי שהיה במרכז הוא יותר ימין, ומי שהיה ימין הוא יותר ימין, ויש מעט מאוד אנשים שאוחזים בעמדה השמאלית של מרד, שאומרת שתי מדינות לשני עמים, מדינה פלסטינית. אני חושב שרוב הציבור הישראלי רחוק, רחוק משם. מילה אחת רק כמי שעד לפני כמה שבועות היה בתוך בעולם המילואים. לכן, האמת, קשה לי. קשה לראות את עצמי שמתחיל לדבר על סקרים ובחירות. הרי ברור לנו שאנחנו מוצאים את הסקר הזה, כי ערוצים אחרים דוחפים בדהרה, בחירות, בחירות, בחירות. הזכרת את הצפון ותושבי הצפון. אנחנו נמצאים לפני אירוע מאוד משמעותי בחברה הישראלית ומדינת ישראל. לחימה בצפון מאוד קשה. יש 82,000 תושבים, חלקם פה עכשיו, שישנים במלונות ומקלטים, ואנחנו לא יכולים לדבר על בחירות. אנחנו לא יכולים לדבר על בחירות. לתת לממשלה עכשיו להתאחד ולנצח, זה הסיפור המרכזי. לא, אבל אני אגיד לך, שטבון, אני אגיד לך למה בכל זאת חשוב לראות את הנתונים הללו, כן? כי ישב פה מומו פילבר בשבוע שעבר,
וסיפר משהו שהוא כאילו, אתה יודע, בגדר של לסת שמותה. הוא סיפר איך לפעמים מפלגות משלמות כספים לסוקרים כדי להטות את הכף ולייצר איזשהו סחף. לא שחלילה אני אומר את זה, כן, ואני מסייק את הדברים, אבל הנתון המטורף הזה שמוצג בסקרים בחודשים האחרונים, כאילו גנץ מביא 217 מנדטים, 217 מנדטים בכל סקר, זה קצת לייצר איזשהו סחף שלדעתי לא קיים. וכשאתה רואה את הנתון הזה, שיש לך 40% ממצביעי הליכוד, שהצביעו ליכוד בבחירות האחרונות, שמתלבטים, אתה אומר, רגע, מה, 40% עכשיו הם אלה שעברו לגנץ? הרי זה לא הגיוני, זה לא, זה אז לפחות לשים את הדברים בפרופורציה הנכונה. אוקיי, טוב, רק שתדעו שבסוף השבוע שוחררו כמה עשרות פלסטינים שהיו עצורים בישראל, איך זה נקרא? מעצר מינהלי. מעצר מינהלי. ובן גביר גילה על זה, לא יודע בדיוק איך הוא גילה, אבל הוא מאוד זעם על הדבר הזה. יש לנו את האירוע הזה של שחרור האסירים הפלסטינים. תנו לנו בבקשה את האירוע, היה שם קצת בלגן, והיה שם כל מיני אירועים ותגובות וכדומה. בואו נראה קודם כל את ההודעה של צה"ל והשב"כ, בבקשה, תראו לנו. הנה, מחפשים. זה מתחת לאיפה שהנעליים? לא שלי. כן. בהתאם להערכת מצב של כלל גופי הביטחון ובדגש על מצוקת המקום בבתי הכלא, הוחלט על שחרורם של עצורים מנהלים שמסיימים את מעצרם בחודש הקרוב, על מנת לפנות מקום לעצורים ברמת איום גבוהה יותר. בן גביר מספר סיפור אחר לגמרי, העצורים המנהליים ששוחררו ערב מבתי הסוהר לא שוחררו בשל מצוקת מקום בבתי הסוהר, אלא בשל הנחיה ישירה של ראש השב"כ כמחווה לקראת הרמדאן. לשירות בתי הסוהר אין שום שיקול דעת בנושא. מדהים כי ביום בו נרצחו שני יהודים, בוחר ראש השב"כ להעניק מחוות למרצחים, וזאת יום לאחר שלבקשת השב"כ הוא ערך מעצר מינהלי למתיישב יהודי בפעם השנייה. מה אתה אומר, זמרי? אז הוא הצביע נורא יפה. אתה הצבעת לפניו? בבקשה, סליחה. כן, הערות בהצבעה, בבקשה. אז הצבעתי יפה. כן. לגבי ההודעה של דווקא של השב"כ. אם השב"כ טוען שאין מקום, ללא התייחסות להודעה של בן גביר, זה אומר שהוא לא ערוך לשלב הבא ביהודה ושומרון. כי אנחנו מבינים שלצד האירועים המורכבים בתוך הזירה, אחד הזירות המרכזית, זה יהודה ושומרון. זאת אומרת, אי אפשר להוציא הודעה כזאת, לא לתקשורת ולא פנימה, להגיד, אני לא מוכן לאירוע מרכזי של לכידת אלפי מחבלים או אנשים שמסיתים לפגיעה בתושבים יהודיים, זו אמירה שלא מקובלת, לא מקצועית. מעבר לאמירה שמה שהשר בן גביר אמר, שזה כמחווה או משהו אחר, שזה דיון אחר שאני לא רוצה להתייחס אליו. כן. אני חושב שאמרתי את זה פה ממש כשהתחילה המלחמה, שאם במדינת ישראל לא מתחילים לבנות שני בתי כלא חדשים לפחות, אז אף אחד לא מתכנן שום דבר מהפכני. עצם האמירה שצריך לשחרר 30 איש במדינת ישראל, שהם בפוטנציה מחבלים, נגיד חלקם אפילו, אפילו יותר מפוטנציה משחררים אותם, ביום שבו נרצחים שני יהודים, ילד תמים וחמוד בן 16, ואותו בחור נפלא ומתנדב צייגר, זה פשוט הזיה מוחלטת של מדינת ישראל, ויותר מזה, אני בטוח ב-100% שזה לא עניין של מקום, זה עניין של מחוות לרמדאן. אני לא שומע על שום פעולה שעושים ביהודה ושומרון כהכנה לרמדאן, אין מחסומים באמת, אין הגבלות, הכל נשאר כמו שהוא, מדינת ישראל מתרפסת בפני הפלסטינים ביהודה ושומרון לקראת הרמדאן, וזה יעלה בדם. מי שרואה את מסעות ההסתה בדבר שהולכות ברשת בימים האחרונים, זה יעלה בדם. ודבר אחרון, אני אבטיח לך משהו אחד. שר הביטחון גלנט הודיע, יום לפני שהוא משתחרר, לאריאל דנינו, האסיר המנהלי היהודי, שהוא נשאר בכלא עוד 3 חודשים. הוא הודיע לו ככה, הילדים שלו חיכו וזה... אף אחד לא היה משחרר את אריאל דנינו בלי 1,000 אישורים מכל הדרגים, שהכל מתואם, שהכל יושב. רק מחבלים פלסטינים בפוטנציה, אסירים מנהליים, יכולים להשתחרר ככה על הדרך. בושה וחרפה של מדינת ישראל. מה, אני לא יודע להגיד לך, כמו שאתה אומר, שזה בטוח מחווה, אבל אם זה מחווה, זה בושה וחרפה. אם זה מחווה... רגע, אתה מאמין שזה מקום?
אני מניח שיש גם עניין של מקום. אם זו מחווה, זו בושה וחרפה. בושה וחרפה. אז אני קצת יותר קשוחה ממך בקשר לעניין של יש לנו בעיית מקום, ועוד לא התקבלו האישורים מהתמ"א 28 וכל מיני כאלה. אני, הדבר שהוא בעיקר מטריד, זה לא הדבר שהוא בעיקר מטריד אותי, אבל מטריד אותי, זה הידור מצווה של הדבר הזה. זה נראה א', שהדבר הזה עובר בלי איזה דיון לפני כן, וגם לא מעדכנים את השר לביטחון פנים. לא, לא, התקנו את זה בקבינט ביום חמישי בלילה. אבל זה שהתירוץ שמוסרים, זה כאילו, זה לא להשקיע בתירוץ אפילו. זה נגיד, זה נשמע, מה זאת, יש להם בעיה של מקום, אז הם שחררו 30 עצורים מסוכנים, זה נראה שאפילו הם לא משקיעים איזה, כאילו, התרגלו אגב להגיד לנו כל מיני דברים שהם כאילו, איזה משהו, טוב, זה הילידים יקבלו הכל, לא צריך נורא להשקיע, שנסביר להם את עצמנו. כמו שלא תורכים אגב להסביר באמת על העצור המנהלי היהודי, כי ככה זה. אלדד, לסיום. אין לזה קשר לשר לביטחון פנים. זו החלטה של שירות ביטחון כללי, אם להמשיך את המעצר המנהלי או לא. אבל זה לא בגלל מקום. זה קשקוש בלבוש, אף אחד לא מאמין לשטויות האלה, זה פשוט בדיחה. אם הייתה החלטה של הקבינט, כי חלק מהעצורים בעוד שבוע, בעוד שבועיים מסתיים המעצר שלהם, ולא רוצים להאריך את זה, והחליטו שהם כבר לא מסוכנים, זה דבר אחד. אם זה מחווה, אם זה כל דבר שיש בו פוליטיקה, והוא לא נטו טהור שהם לא מסוכנים יותר, בטח בתאריך הזה, זה, מה זה 6 באוקטובר? זה אבא של השישה באוקטובר. 5 באוקטובר. 5 באוקטובר. 5 באוקטובר. אבל אם זאת בעיה של מקום, אוקיי? אם יש בעיה של מקום, זה גם צריך לומר, זו גם האחריות של השר בן גביר לתת פתרונות לדבר הזה. זאת אומרת, אתה יודע, בסוף אנחנו יכולים לבוא ולטעון טענות נגד השב"כ, שכביכול נותן פה איזשהו מחוות. בסדר, אף אחד לא אומר את זה בוודאות, אף אחד לא זה, כי השב"כ בא וטוע את זה. בסוף יש בעיית מקום, בלי קשר לאירוע הספציפי הזה בבתי הכלא בישראל. טוב. צריך לפתור את זה. רגע, אני רק אגיד משהו על זה. בוא, אף אחד לא היה מוכן ל-2,000 מחבלים של נוח'בה, נכון? אף אחד לא היה מוכן ל-2,000 מחבלים. מצאו מקום? היה מקום פתאום ל-2,000 מחבלים של נוח'בה שעצרו? אז יכלו למצוא מקום ל-30. יפה. חבר'ה, תמצאו מקום, מה הבעיה? דברו איתי בפרטי. נמצא מקום, מקום. אוסטיגר תמייסה. תראי לי את הציוץ של ג'וש, בבקשה. איך שלא נסובב את זה? ביום שבו נרצחו שני ישראלים, בן גביר משחרר עשרות עצורים פלסטינים שמערכת הביטחון קבעה שהם כל כך מסוכנים עד שצריך לכלוא אותם באופן מיידי ללא משפט. איך שלא נסובב את זה, תמיד ג'וש בריינר נגד השר לביטחון לאומי. איך שלא נסובב את זה, הוא ימצא משהו נגד בן גביר. כן, השב"כ ישחרר, איך שלא נסובב את זה, תמיד יהיו את הדברים האלה שאנחנו עכשיו נראה לכם, בבקשה. תתחילי בבקשה עם יאיר גולן, בבקשה, תודה. נתניהו מושך זמן, נתניהו מושך זמן, לא חשוב לו, חיי החטופים, הוא יודע שכל יום שם בשבי, הוא לא רוצה לסיים את הלחימה, לא רוצה לשחרר את החטופים, לא אכפת לו מחיי החטופים, הם לא מעניינים אותו כהוא זה, קצה הציפורן זה לא מזיז לו בכלל, דברים מאוד חריפים, אני אומר דברים חריפים ואני עומד מאחוריהם. והוא עומד מאחוריהם, והוא עומד, זה לא מעניין אותו, בקצה הציפורן, לא מעניין אותו, ואני עומד מאחורי הדברים, הוא עומד. הוא עומד מאחורי הדברים, יאיר גולן, ותעלו בסקרים, 6 מנדטים להבלים והקשקושים האלה. יואו, איזה הסתות, איך אנשים הולכים פה אחרי הסתות. וזה הכל מותר להגיד, על ראש הממשלה הזה מותר להגיד הכל, כל מה שאתם רוצים, נאמר עליו, יגידו עליו, הכל, לא אכפת לו, הוא רוצה אותם מתים, הוא רוצה אותם זה לא אכפת לו, זה לא מעניין אותם. הוא מעריך את המלחמה בגלל שיקולים פוליטיים, הוא יוצא להתקפות בגלל שהוא רוצה להעריך את הקואליציה, הוא זה, הכל, תגידו מה שאתם רוצים. ולכן יאיר גולן תומך בללכת לבחירות, כי אותו כן מעניינים החטופים, בקצה הזרת ובקצה הציפורת. נעשה הפסקה של המלחמה עכשיו, 6 חודשים, 7 חודשים, 8 חודשים, עד שיקימו ממשלה, בינתיים סינואר יצא מהמנהרה, יברח עם החטופים, יעלים אותם כמו רון ארד 2, 3, 4, 5, 6, לך תדע כמה אנשים הוא ייקח איתו, אבל זה האנשים שכן דואגים לחטופים ושלא מעריכים את המלחמה. הם לא מעריכים את המלחמה. כן, באמת מדובר בדברים בזויים, לזכותו של האיש יאמר שזו לא הפעם הראשונה, זו מלאכתו. נכון. ולומר דברים... לא נפלט לו. כן, לומר דברים בזויים, בין אם על אנשים, בין אם על מגזרים, בין אם על כלל החברה הישראלית, בערב יום השואה, בבמה, בעודו על מדים. מה שכן, אני חושב ש...
כולנו צריכים להתחיל פה קמפיין שקורא ליאיר גולן לדבר כמה שיותר, ולכמה שיותר בוחרים לעבור למפלגתו של יאיר גולן ולאיחוד הזה. אנחנו צריכים באמת כמה שיותר אנשים שיתקבצו מאחורי האיש הבאמת אלים הזה, אוקיי? כי עדיף, באמת עדיף לחברה הישראלית שיהיו 15 מנדטים למרץ ועבודה בראשותו, מאשר באזורי היאיר לפיד, כי אז הבחירות יהיו צריכות להיות נורא ברורות. אנשים יצטרכו ללכת בצורה נורא ברורה לגבי איזה מסגרת פוליטית הם תומכים בה, איזה מסגרת פוליטית הם רוצים שיהיו בתוך קואליציה שהם תומכים בה, ואנשים כמו יאיר גולן עדיפים בעיניים, אנשים כמו יאיר לפיד. זה בתפיסה שלי. בתוך כל הטרלול הזה שנאמר פה עכשיו, יש דבר אחד... אתם מוחאים כפיים או שלא, אני לא מוכן. לא, סתם. למה, אני לא מוכן למחיה יפה. בקטע הזה אתה צודק, אי אפשר כאילו, מחיה פה, מחיה שם. זה חצי רעובד. שווה חרפה. יש דבר אחד שאני מאוד מסכים, יאיר גולן, עם כל הטרללת שהוא עשה שם. נתניהו לא רוצה לסיים את המלחמה. אני מסכים איתו. נתניהו רוצה לנצח את המלחמה הזאת, ומי שרוצה לעצור את המלחמה זה אותו יאיר גולן. אני מרגישה שבסך הכל מה שיוצא עם כל האגפים האלה של... גם המחנה הממלכתי, וגם יש עתיד, וגם עכשיו יאיר גולן, זה כאילו, זה לא זרמים פוליטיים, זה פשוט זרמים בכללות. עכשיו, זה נכון שיאיר גולן הוא הכי משוחרר חרצובות, אבל בגלל שהוא גם היה לוחם, ויאיר לפיד, שהוא גם יש לו מאסטר בכללות, אבל אצלו הוא יותר בשאיפה לדוקטורט, כי בכל זאת הוא עבד בתקשורת הרבה מאוד שנים, והוא יודע להתנסח. אבל צריך לעשות קודם תואר ראשון. צריך תואר ראשון, נכון. לא חייבים. ויש, זה כאילו הבדל בין כללות של חיר למחנה, זה מה שאת אומרת? כן, לגמרי. כי יאיר גולן, אתה רואה שהוא יותר כזה חוץ אקדמי, כי הוא יותר כזה מזרם הקללות של אהוד ברק, יותר מבחינת הקרבה, וזה לא שיאיר לפיד לא נותן עבודה. נגיד, בני גנץ, איך אתה יודע שהוא המחנה הממלכתי? כי הוא גם כן כאילו יש לו את ה... זה, אבל זה... חילי טרופר כותב לו את, ה... את הטקסטים, וזה מה שעושה אותם... חילי טרופר קנה לו את הכרטיס לוושינגטון גם? אני חושבת שאתה רואה שבני גנץ, שהוא אומר טקסט ש... שכתבו לו, כי כשהוא אומר טקסט ספונטני שלא כתבו לו, אז זה קצת לא... אוקיי. זה קצת פחות עובד. עכשיו, אתה דיברת מקודם על המוסף של ידיעות אחרונות, על המוספים שלהם בסוף השבוע, ואני רוצה להראות לכם, תסתכלו במה היה מורכב העיתון. אחד, כותרת עם אחים לנשק. זאת אגב, הבת של בייניש. לא יודע מאיפה היא צצה, פתאום היא גם באחים לנשק. דורית בייניש? כן, הבת של בייניש. היא גם באחים לנשק. בני שירי קוראים להם, אני לא טועה. והחבר'ה מסיירת מטכ"ל, רון שרף, והשני, שכחתי, אייל נווה. אחרי זה כותרת מאור צור של, איך קוראים לו, רונן צור. בריאיון ראשון מאז עזב את תפקידו כראש מטה משפחות החטופים, היועץ האסטרטגי רונן צור, מדבר וכו' וכו', מדבר, מדבר, מדבר. ועוד ריאיון, עוד כתבה, מה שהראינו לכם מקודם, הכיפות הסרוגות תוקפות, מה זה בחמת זעם, את החרדים, וזה ממוסף אחד. הכל, הכל, הכל אג'נדה, הכל מגויס למען המהפכה, למען הבחירות, למען מטרה אחת. תראה, אני אגיד לך משהו. התקשורת שיחקה משחק בימים שאחרי השבעה באוקטובר. אין דרך אחרת לראות את זה. כי אם בזמן שהלוחמים שלנו נמצאים עדיין בשיאה של המלחמה, כן? יושבים האורחים של אחד העיתונים אולי החשובים ביותר, חשובים לא הייתי אומר, אבל עדיין הפופולריים ביותר במדינת ישראל. ובמשך מוסף שלם, כתבה אחר כתבה, כל מה שמחפשים זה רק את הפילוג, רק את הפירוד, רק להסיט אוכלוסיות באוכלוסיות וציבורים בציבורים. זה פשוט כאילו אנשים ששכחו מה היה כאן לפני 4.5 חודשים, ומתעלמים מהמציאות הזו. אני חושב שזו בושה וחרפה. אני חושב שבאמת אין ירידה לשפל יותר מזה. כל הזמן רק לחפש איפה אפשר לשסות ואיפה אפשר להסיט, ומה עוד אפשר לומר על דבר כזה? פשוט אל תקראו את העיתונים האלה, תצביעו ברגליים. אני מכיר את התופעה שתקעו לך משהו בגרון ואתה לא מצליח להוציא אותו? ביום שישי הלכתי, התראיינתי באחד מערוצי הרדיו, על נושא גיוס החרדים והכל. וניסיתי להגיד את המילים כל הזמן, אחים, אחים, אחים לנשק. כל מה ניסיתי להגיד ש... אבל... ולא נתנו להידבר, להגיד מילה רעה לאחים לנשק. אז אפשר רק להגיד משהו? אחים לנשק, אתם לפני דקה קראתם לסרבנות, שרפתם את העולם, קראתם לסרבנות, ואתם אלה שקוראים עכשיו לגיוס חרדים לקרוא את האות האלה. הנה, שחררתי. תודה, ינון.
לא, זה באמת אירוע הזוי. זה באמת אירוע הזוי, הקטע הזה עם האחים... שאין להם בושה, אין להם בושה. לפני רגע, אותו אייל נווה אמר, יש לנו 10,000 חתימות, כן? להתייצבות, להתנדבות, לסרבנות, לכל האירוע. 10,000 חתימות. הם לפני דקה, עכשיו הם עושים לי מסע לנקות לבית של גולדקנופ, נגד כולם גיוס לכולם. טיפת בושה, ולתקשורת הזאת. טוב, נו. רגע, זה רון שרף היה? אבל זה אירוע יותר חמור. לא, רון שרף, רון שרף. רון שרף אמר... רון שרף, יש לי את הציטוט שהכי אהבתי שלו, אז נסראללה בעיה של נתניהו, הוא כבר לא בעיה שלי. זה היה ב... והוא גם אמר שאם תהיה מלחמה הוא לא יבוא. אה, כן. בסדר, נו. תראה, אנחנו עכשיו לא בחמישי ולא בשישי, אנחנו באמצע מלחמה. האחים לנשק האמיתיים נמצאים בעזה, נמצאים בצפון. שם נמצאים האחים לנשק האמיתיים. מי שעכשיו עושה פוליטיקה תוך כדי מלחמה, בזמן שהאחים לנשק נמצאים בקרב, הוא לא אחים לנשק, אני מצטער. אוקיי, עכשיו אני רוצה להראות לכם אירוע מצמרר. שימו לב, אנשים, אנשים, הגעתם מרחוק חלקכם, אני רוצה להראות לכם אירוע מצמרר. תשימו לב, עדות של עורך דין בשם גונן בן יצחק. הוא נכנס לתחנת משטרה במדינת ישראל, ותשמעו מה הוא ראה, בבקשה. אתה הלכתי להגיש תלונה במשטרה לפני כמה... לפני שבוע, שבועיים פה בסלמה. ואני יושב ומחכה, ומה מקרינים בטלוויזיה? ערוץ 14, בתחנת המשטרה, ערוץ 14, צילמתי את זה. ערוץ 14, זה מה שהם רואים. הם, מבחינתם, מה שהם מספרים בערוץ 14, זה אמיתי. אני חושב שזה אירוע חמור. אני חושב שזה אירוע חמור, זה לא פשוט, ומישהו צריך לשלם על זה. קודם כל, איזה תחנה זה היה, שנפרגן. אני מצטער לבשר לך, זה לא רק בתחנה הזאת, וזה לא רק בבית חולים תל השומר, בהרבה מקומות ציבוריים, כי זה מה שהציבור רוצה. השוטרים, הרופאים, זה מה שהם רוצים. הרבה הודעות אני מקבל, שאנשים אומרים לי, נכנסתי לפה, נכנסתי לשם, הטלוויזיה הייתה על 12, החלפתי ל-14. ברור, הרי בסוף זה מה שאנשים רוצים, מה? אוקיי, זה אירוע אחד. אירוע שני גם מצמרר לא פחות, שלוקח את זה יותר עמוק, נכנס יותר עמוק, זה גיא רולניק. גיא רולניק גם מתאר מדם ליבו את המצב הלא פשוט שבו אנחנו נמצאים. בבקשה. אתה רואה את ערוץ 14 פתוח, ערוץ של שקרים ופייק רעל והסתה. זה מפחיד לחשוב, אני לא רוצה לתת איזה השוואות להיסטוריה, איפה אנחנו נמצאים, שזה בעצם תחנת שידור של השלטון. נמצאת בכל מקום, ומרעילה את הציבור, ומפחידה את הציבור, ויוצאת גם למסעות של נקמה ופגיעה באנשים שמאתגרים את השלטון. ואנחנו לא יכולים, להמתין לסיום המלחמה בעזה. המחאה הזו צריכה לפרוס כאן ועכשיו, וחבל שאדון ג'ו ביידן לא מבין את זה. וממשיך בעצם לאפשר את המשך כהונתו של נתניהו. אני חושב שארה״ב לא מבינים לעומק מספיק עד כמה שהשותפה שלהם במזרח התיכון קורסת בכל מה שקשור למוסדות הדמוקרטיים שלה. איזה מישמש. ערוץ 14, ערוץ השלטון, ביידן, איך הוא ממשיך, הוא נותן לממשלה הזאת להתקיים. כבר הגענו, לזה, ספינות מטוסים והכל, והכל בגלל תוכנית קטנה, פטריוטים. מה קרה, רולניק? מה קרה? תרגע, תרגיע. אולי אתה צריך עוד סדרה בתאגיד. לא ב-600,000 לפרק, מיליון שקל לפרק. אתה אובייקטיבי. אתה צריך, צריכים לממן אותך. צריך להגיד לרולניק. צריך להגיד לרולניק שהשלטון משלם לא הרבה יותר ממה שהוא משלם לנו, כן? זה צריך להגיד. זה נכון. השלטון משלם לגיא רולניק... 600,000. 600,000 שקל לפרק, בוא, אני לא זוכר ש... אני סוגר על הדיל הזה עכשיו. גם אני. בערוץ 14. כן. אני בחיי שאני לא מבינה, הרי כל הסיפור הזה, גם שגיא רולניק מספר לעצמו, זה כמה ערוץ 14, יחד כנראה עם הציבור שצופה בו, כמה אנחנו סחורה לא כל כך טובה. איך לאנשים האלה שאמורים להיות, אני מכירה אותם, גם לי יש חלק מהתכונות, הכי סנובים, הכי מתנשאים, הכי עם תחושה אליטיסטית, קצת לוחצת להם על ביידן, תציל אותנו. כאילו, שום גאווה לאומית, שום גאווה שאולי בבחירות הבאות נשכנע וזה, ואנחנו נעשה פה מידע כמו שאנחנו רוצים. משהו לא בסדר קורה, ישר רצים לביידן, והם גם כל כך לא יודעים מהחיים ש... אתם ראיתם את ביידן לאחרונה וזה, אתם... נראה לכם שהוא עכשיו באמת כן עוזב הכל. המטוסים שהוא שולח לפה, הוא מצניח סיוע, הוא מצניח גם לנו כמובן, אבל גם לחמאס.
והקטע הוא שמחכים רק לאיזה לחץ מבחוץ כדי שיגידו ליהודים הרעים האלה איך צריך להתנהל. זה פשוט... פעם הסנוביזם והאליטיזם נראו הרבה יותר טוב. אני רוצה להגיד לך משהו. בכל השבוע שעבר דיברנו על אולמרט ועל ברק, שנמצאים בתחרות בינם לבין עצמם, מי ילכלך יותר על נתניהו בעולם, וגם פוגעים בביטחון של מדינת ישראל. זה, וזה בסוף משותף לשני האנשים הללו. אגב, לא בהקשר דווקא של נתניהו. זה אנשים שהקינה מוציאה אותם מדעתם. הם היו רגילים במשך שנים, שליטה מוחלטת באולפנים. גם אם היה איזשהו ימני שיושב סביב השולחן, הוא היה איזשהו עלה תאנה. פתאום יש ערוץ ימני, אוקיי, שמייצג את עמדות רוב הציבור בעם. יש לו הרבה רייטינג. ויש לו הרבה רייטינג, והוא מצליח והוא מסקסק. לעומת רולניק שאין לו הרבה רייטינג. זה אוכל אותם. יש לו להפך. יש לו הרבה מעט רייטינג. הרבה מעט. הרבה מעט. טוב, בסדר. חבר'ה, בואו נשנה אווירה. בסדר, יש לנו אורח באולפן, ואני רוצה להגיד עכשיו שלום לתומר חבא. אח של סמל ראשון נועם חבא, השם יקום דמו. שלום לך. שלום, מה קורה? שבוע טוב. שבוע טוב. תודה שבאת לפטריוטים. תודה לכם שהזמנתם אותי. ספר לנו על נפילתו של נועם, בבקשה. את התמונה אני רואה. כן, הבאתי פה תמונה גם. אתה יכול לכוון למצלמה הזאת פה. הנה, מצוין. אני אספר קצת מהתקופה האחרונה שלו. ספר איך הוא נפל קודם. איך הוא נפל קודם. הוא נפל בעזה, כמו שכולכם יודעים. הוא נפל באירוע מצער, לצערי הרב, של דוץ. וואו. כן. וואו. הרי של כוחותינו. וואו. קשה להקל, קשה להבין, אבל בסוף זה לא משנה את העובדה שהוא עומד בעזה, עומד כגיבור. הוא יצא בשביל להילחם על הערכים שלו, בשביל המדינה שלנו, בשביל המשפחה, בשביל החברים. וזה מה שהוא עשה כל התקופה. דיברו איתכם ה... האמת שעדיין לא דיברו איתנו לפרטי פרטים. החטיבה שלו יצאה רק בסוף שבוע שעבר מלחימה, אז אנחנו מחכים שיבואו המפקדים שלו, המג"ד, המח"ט, לא יודע מי, בשביל לתת לנו קצת תחקיר יותר מלא על האירוע, שבאמת נבין מה קרה שם. כי אנחנו באמת רוצים לדעת איך איבדנו אותו. עכשיו ספר לנו עליו. אז כמו שאמרתי, אני רוצה קצת לספר עליו מהתקופה האחרונה של הצבא, כן. שבאמת שם אני חושב שהוא הכי נמדד. דווקא ברגע הקשה הזה של המלחמה, שאתה יודע, כל היום לחץ ואינטנסיבי, ובאמת, זו סיטואציה שלא הרבה נמצאים בה. ואני יכול לספר ממה שחברים שלו מספרים, שהוא פשוט היה שם מוביל, הוא היה משימתי בטירוף, היה חבר של כולם, היה באמת נותן מעצמו כמה שיותר, מרים להם את המורל בלי סוף, מבשל להם שם בעזה, באמת, היה עושה להם שם חגיגה, וכולם סמכו עליו. הוא שמח עליהם, הוא שמר על עצמו כל כך הרבה, הוא באמת, כל פעם שהוא דיבר איתנו בטלפון, כן, אני בסדר, אני אוכל טוב, אני ישן טוב, אני שומר על עצמי, לא נותן לנו סיבה לחשוש כאילו אפילו, וזהו, וככה בדיוק החברים שלו מתארים אותו, כמישהו קריזמטי שהולך ראשון, שתמיד בפרונט, שתמיד מסביר. צנחן. צנחן. באיזה גדוד? הוא היה ב-202. וואלה. כן. בפלוגת חוד שלהם, בצוות חוד. כן. אתה גדול ממנו? אני גדול ממנו, כן. הוא בן 21, אני בן 23. כמה אחים אתם? אנחנו ארבעה. אחותי הבכורה, בת 27. אחריה יש לי עוד אח, דניאל, בן 25 עוד מעט. יהיה באפריל, אני 23, ונועם. ודוד שלכם נפל גם ברצועת עזה לפני 30 שנה. כן, 30 שנה. אני זוכר את האירוע. אני זוכר את האירוע. הוא נפל גם בתאונה. הוא נפל בתאונה של כבל חשמלי שפגע באנטנה. ועוד איזה אסון שפשוט... כן, כן, בדיוק. כמו שאמרת, זה עוד איזה אסון. כאילו, כל הזמן אנחנו, לא יודע למה, מקבלים את האירועים ככה בצורה שבסוף זה מחדל, כאילו. וזה כואב, אבל כן. ואתם עם משפחת חבא המפורסמת בירושלים, כל ירושלמי מכיר את המאפיות שלכם בשוק, ומשפחה מפורסמת, וחטפתם שתי מכות קשות. איך המשפחה? המשפחה קשה לה, קשה לה מאוד. זו תקופה לא פשוטה, אני חושב, בלי שום קשר, כאילו, גם למה שקרה לדוד שלי לפני 35 שנה, אני חושב שזו סיטואציה לא פשוטה לשום משפחה. אבל בפרט על המשפחה שלי, אני יכול להגיד שזה... דוד שלך היה אח של? אח של אבא. וואלה. גם מהמשפחה שלך. אבא שלך הוא אב שכול ואח שכול. בדיוק. והסבים וסבא וסבתא חיים? כן, משני הצדדים, ברוך השם. וואו. אז יש להם... בן שנפל ונכד שנפל. בדיוק.
ואתה באופן אישי היית בנובה, נכון? אני, כן, הייתי גם במסיבת הנובה, שהיה בהתחלה. והיית בתוך כל האירוע וניצלת ב... אני, כן, הייתי ממש באירוע. ניצלתי בנס, אין... אירוע לך? לומר, כן. מה, תספר לנו. תספר בקצרה. התחיל כל הבלגן, אנחנו עדיין לא הקלנו בכלל מה קורה שם. נראה לי שאף אחד לא באמת הבין באותו זמן. בהתחלה החלטנו להישאר במקום, במתחם עצמו של המסיבה, עד שבאזור 8:00-8:15 כבר התחיל ירי ממש על אותו מתחם, איפה שהתחבנו, היינו ליד החפ"ק משטרה. שם ממש התחלנו לברוח ברגל לכיוון העצים, תפסנו איזה ואן של טיפול נמרץ, נתקענו איתו באיזה עץ אחרי שירו עלינו, שוב פעם התחלנו לברוח ברגל, תפסנו עוד איזה ואן, גם הוא ניסה לעלות על הכביש, קיבלנו עוד ירי, ירדנו, התחלנו להתחבות שם בין מכוניות, בזמן הזה שומעים פגיעות של כדורים. סרט אימה, סרט אימה, אין מה. אתה מספר פה כאילו, או שסיפרת את זה יותר מדי פעמים. בדיוק, סיפרתי את זה יותר מדי פעמים כבר, ואני אספר את זה כאילו זה תסריט שאפילו לא אני חוויתי. אבל זה... אתה מדבר פה איזה אירוע של בריחה ומנוסה מפעם אחר פעם, בתוך... ואתם כאילו נופל וקם, נופל וקם. בדיוק, זה ככה, זה פשוט אתה... אתה במצב של חוסר אונים, יורים עליך מצד ימין, אתה רץ לשמאל, יורים עליך משמאל, אתה רץ לצד ימין, זה לא... וחבר'ה שלכם נפגעו? אני, החברים שבאתי איתם מהבית, כולנו חזרנו בשלום לבית. באמת? ולצערי, החבורה קצת יותר רחבה, הכרתי שם יחסית הרבה חברים, אז יש לי שם כמה חברים שנהרגו. איך אבל בסוף שרדתם? זאת אומרת, המשכתם במנוסה או שהסתתרתם שעות מסוימת? לא, פשוט התחבנו, ואז ירו עלינו, ושוב פעם התחבנו, והתחלנו לרוץ לתוך השדות. תוך כדי שיורים עלינו, כדורים אתה שומע שורקים לך בראש, כמעט כאילו כדור פגע באדמה מטר ממני, ממש האדמה ניתזה עליי. וואו. עד שאתה יודע, יצאנו להם קצת מהטווח ירי ובגובה, אז איכשהו ניצלנו, בסוף איכשהו הגענו למושב פטיש, זה היה סיפור ארוך, הגענו לקראת רק אחד בצהריים. מה התחושה שלך הייתה בכל אירוע הזה, שאתה יוצא מזה או שאתה... אני הייתי בטוח, האמת שאני אמוץ שם, כאילו. כן? לא ראיתי סיטואציה לצאת מזה. וואלה. כן. כאילו אתה בתחושה שאתה גומר. כן, כן, היו שם רגעים מאוד קשים. לא פשוט. תומר, תני משהו להגיד לך, תרשה להגיד לך אחי, על משהו על אחיך. אני חוויתי את זה גם כמפקד במלחמת לבנון, שטנקים ישראלים דרסו לנו שני לוחמים והרגו לנו אותם. טעו בניווט, תוך כדי תנועה קדימה בתוך לבנון. ואני רוצה להגיד לך, אחי, הסתכלתי שנייה על הטנקיסט והתחבקנו אחר כך, אני יודע שזה שונה, אתם משפחה. אמרתי לעצמי, איך הם נהרגו? הטנקיסט הזה שדרסתי את החיילים, וזה נקרא דוץ. אבל הוא נהרג כשהוא הלך קדימה כדי לפגוע בחיזבאללה. אותו דבר פה. העדות שקרה פה עכשיו, תסתכל על זה עוד פעם, זה לוחמים שנלחמו ביחד כדי לפגוע בחיזבאללה. זה לחימה ומלחמה. אחי, תסתכל על זה ככה, תגיד את זה להורים שלך, אני יודע שזה קשה, אבל זה ככה נראית מלחמה, ואחיך נהרג בלחימה ובמלחמה, לא בשום דבר אחר. שלא תאמין, אני מסכים איתך לגמרי. קח את זה. נועם נהרג שהוא הולך ראשון. בדיוק. אין ספק, נהרג כגיבור, עם זה אני מסכים לגמרי, פשוט. כמו שאתה אומר, כמו בלחימה, אז בלחימה, אז אנשים נהרגים ודוצים וזה קורה. וזה בעיה כשזו הגישה שלנו. במקום שהגישה שלנו תהיה זה שנלחמים בזה, שלא מאפשרים לזה לקרות. זה קיבלתי. יש יותר מדי אירועים כאלה. תחקיר צריך להיות. בדיוק, וצריכים לפרסם את הדברים האלה, וצריכים באמת ללמד את החיילים וללמד את המפקדים, כדי שאירועים כאלה לא יקרו, וזה מנסים, אבל לא מספיק. מנסים. אתם יודעים? לא מספיק. בתור לוחם אני יכול להגיד שלא מספיק. אתם יודעים מול מי היה הדוץ? לפי הבנתנו זה פגז של כוחותינו, אבל זה, אתה יודע, זה, יש הרבה גורמים והרבה אנשים, זה, שום דבר עדיין לא באמת יודעים בוודאות. מי שעכשיו, בשבוע, שבועיים הקרובים, נדע כבר יותר. בסדר, בסוף זה, כמו שהוא אמר, ואני מסכים עם זה לגמרי, בסוף זה אנשים שהלכו ראשונים והלכו עם האמת שלהם ועם האהבה למדינה, ו... תראה את המלחמה הזאת, אתה היית בטוח שאתה גומר. וניצלת. ואח שלך היה בטוח שהוא שורד ושהוא טוב ובמצב טוב ואל תדאגו לי, ולא חזר. כאילו, יש פה איזה שאלות כאלה, אתה יודע, של... אני רואה שאתה עם כיפה על הראש, אתה... כן. זה, כמו שאמרתי, אנחנו עדיין ב-30, האירוע קרה לפני 2.5 שבועות. אנחנו עדיין ב-30, אנחנו עדיין באבל מן הסתם. אתה יודע, שומרים שהבת קצת יותר מתחזקים. זהו, האמת שאני גם רוצה להגיד משהו על זה. בבקשה.
בבקשה. שבהקשר של זה, של כמה שאנחנו מתחזקים, אז גם... אם אתה רוצה שיראו את... נועם, נשים את זה כאן יותר. נועם, אז תראה לה המצלמה הזאת. אז רק כשהתחיל כל האירוע, אתה יודע, אנחנו עוד היינו בהלם, בשוק, ולא ידענו איך להתאבל. אתה יודע, ואחרי זה כבר התחילו להגיע השאלות של איך ננציח, מה נעשה. ועוד לפני שאנחנו הספקנו לחשוב עם עצמנו ולעכל את האירוע, אז חברים שלו המדהימים האלה, אז באמת באו אלינו עם רעיון של לעשות לו ספר תורה לכבודו. ומאוד צמחנו על הרעיון הזה, והם כבר התחילו להריץ את זה בזמן השיבה, לפני שאנחנו עוד הספקנו בכלל לחשוב. והם ממש כבר פתחו קישור לתרומות והתחילו לפעול למען זה. אז זהו, אז אנחנו גם נשמח שאם יהיו פה אנשים טובים... אז בואו רק תגיד מה לחפש בגוגל. בדיוק, אז שני דברים אפשר לחפש. או באינסטגרם את העמוד שלו, Remember Haba, שיש שם קישור, או בגוגל יש את האתר של GiveBack. Remember Haba, עם H. כן, H-A-B-A. אוקיי. בואו לחפש בגוגל את האתר GiveBack. כרגע התרומה לספר תורה שלו אמורה להופיע שוב. תכתבו בגוגל נועם חבא ספר תורה, זה אותו צו. בדיוק, זה גם ייתן. נועם חבא ספר תורה, תמצאו. בדיוק, וזה ייתן, ומי שיכול, שתבוא עליו הברכה, זה מאוד חשוב לנו. כמה גייסתם עד עכשיו? גייסנו לקראת ה-70,000, בדיוק. וכמה אתם צריכים? 150. כן, רוצים להוציא לו משהו דבר. בדיוק. בעזרת השם. בעזרת השם. אז תומר חבא. אח של סמל ראשון נועם חבא, זכרו לברכה, שנפל ברצועת עזה. תודה רבה שבאת לפטריות. תודה רבה לכם. אחרי ההפסקה הקצרה, נהיה עם הקהל, נהיה עם החיילים, נהיה עם כל האירועים, תהיו איתנו. ברוכים הבאים, תודה, שלום, ביי, להתראות, ביי. אוקיי, אוקיי, תודה שאתם איתנו. אנחנו עד 11 איתכם, לא דקה קודם. לא נעביר פה שידור. כן, לא לפני וגם לא אחרי, כמו שעושים לנו במהדורה. אבל זה אנחנו נסגור, כמו אומרים, בתוך המשפחה. גבירותיי ורבותיי, מסר לאומה למי יש? 1, 2, 3, 4, 5. טוב, אתה שיגעת אותי לפני השידור, אז בוא. כן, מה השם בבקשה? אני מור. מור? מור מנס ציונה. נס ציונה. חבר'ה, זה הראשון מנס ציונה שעולה לתת מסר. הוא ימני, והוא ימני. הוא ימני מנס ציונה, כן. אז אני רוצה לתת ככה, שני מסרים מיוסיון. אחד, אני רוצה לחלק תשובה שלי לשתיים. אחד, זה שבעזרת השם, שאנחנו הימין ננצח. ואני רואה הרבה פעמים בטלוויזיה, שיש הרבה פעמים שמראיינים את משה רדמן, שכאילו הוא מייצג את כל ההייטקיסטים. אז אני רוצה להגיד למשה רדמן שאנחנו הייטקיסטים גם בימין. ולא, וזה לא, ההייטק לא שחק לשמאל. גם מנס ציונה, וגם גם הייטקיסט. גם הייטקיסט, גם ימני. גם מזרחי. גם מזרחי. אופה, איזה הייטק זה, כאילו... ודבר שני, אני רוצה... שחררת את כל המוסכמות פה. ודבר שני, אני רוצה להגיד לאחינו החרדים, שכמו שמדפיסים כסף בארצות הברית אצל הפד, ומחלקים אותו להייטק, אותו דבר היה אפשר להדפיס את הכסף ולחלק אותו ללימוד תורה. שלא ישקרו לכם, שלא תגידו לכם שאתם לא עובדים, אתם עובדים, אתם עובדים בלימוד תורה, זה גם דרך, זה חשוב לנו להמשך קדימה. אז להדפיס את הכסף, להדפיס את הכסף, ואני יודע, כאחד שעובד בחברות הייטק, שמזרימים את הכסף מהכספים בארצות הברית ונתבים אותם, כמו ראוטר, מנתבים אותם לתוך החברות בישראל, אז אנחנו כן יודעים שזה כסף שמדפיסים אותו ומנתבים אותו. שמע, מור, אתה תמשיך להדפיס את הכסף, אני אחבר לך את החרדים שלומדים תורה. יאללה, תודה. תודה. כן, אדוני, בוא, בבקשה. כן, מה השם בבקשה? אריאל. אריאל, בוא תתקרב אליי שתהיה באור, כן. אריאל, מאיפה? מנתניה. נתניה. כן, כן. אורי, אין מה לעשות. אני... נתניה כבר היו לנו, אגב. כן, אני כן. לא ייחודי, אבל כן. אני הייתי כיסט אנוס גם. אופה, אתה לא אנוס, אם אתה אומר שאתה הייתי כיסט, אתה לא אנוס. כבר לא, זהו, יצאתי לאור. אבל מה שאני רוצה זה לבקש מנבחרי הציבור שלנו, שהצבענו להם בהמוננו בבחירות האחרונות, זה קצת להדגיש, למרות כל המלחמה, קצת זמן לטפל בתהליכים שקורים מתחת לפני השטח, שזה תהליכים של הדיפ סטייט, שלא מטפלים בהם. אני מרגיש שיש לנו 64 נציגים בכנסת, שרובם לא עושים שום דבר. דבר פשוט, אתה לא, אני לא מבין מה שאתה רוצה. מה שאני רוצה זה שיתחילו לעשות תחקירים מאיפה מגיעים המימונים הזרים של מדינות זרות, של ארגונים זרים, שיתחילו לראות לאן זה חדר בצבא, לאן זה חדר במערכת okay. המשפט. טוב, תודה. בבקשה, אני מקווה שלא סיבכתי אותך. לא, בסדר, תודה.
בסדר, אוקיי. אלה היו המסרים לאומה. בואו נראה כמה דברים אחרים. קודם כל, לפיד. לפיד, יש לנו לפיד לילי מיוחד, וזה דברים שהוא אמר לפני כחודש או חודשיים, ואני רוצה שנעשה פה איזה עדכון וננסה לפענח את האירוע. בבקשה, תודה. את יחיא סינואר אנחנו יכולים להרוג גם בפברואר. אדוני, פברואר עבר. פברואר עבר. את יחיא סינואר אפשר לחסל גם בפברואר. לא חיסלנו בפברואר. מה עושים עכשיו? מה עושים עכשיו? איך אנחנו מתקדמים מפה? אני מנסה להבין, לאן זה הולך? לא, זו רוצה תשובה רצינית. ממתי הלפיד הלילי זה מקום שנותנים בו תשובות רציניות ומתנהל דיון? רואים לפיד ומתקדמים הלאה. אה, זהו, ומתקדמים. טוב, עכשיו אני רוצה להראות לכם ככה, סרטון. סרטון, קודם כל, אני, לפני שאנחנו עוברים לעזה, יש עכשיו דיווחים שצהל תוקף בצורה פסיכית בעזה, בדיר אל בלח, באיפה זימרי תוקפים שם? מחנות המרכז. מחנות המרכז, אולי נכנסים למחנות המרכז, דיר אל בלח ונוסרת. מעניין. תנסו להעלות לנו את ברוך ידיד, אם אפשר, יש לנו דקה אולי להעלות אותו. אני, יש לי חברה טובה באופקים, שתמיד אני יודע את עוצמת התקיפות לפי איך שקירות הבית שלה רועדים. והיא כתבה, מתחילת המלחמה לא רעדו ככה. וואלה, כן. באופקים. טוב. הרבה מנתיבות אומרים לי את זה. אני מקבל מנתיבות. היא מאופקים, אבל... כן, זה נכון. עכשיו תסתכלו קטע שאנשים, שחבר'ה מהחיילים, ניסו לצלם איך הם משחקים כדורגל ויש פיצוץ. זה לא הכי הלך, התחילו מחלוקות פנימיות. שימו לב. באמת אור טיקטוק, הם יודעים גם לעשות את הסרטונים, ויש בזה... לא, הוא הרס את הסרטון. הוא הרס את הסרטון, הוא לא אמר מתחילים. ינון, אתה לא היית פה חמישי. היה פה צלם שלחם בעזה, והוא מראה תמונות מדהימות. כאילו, הוא מראה תמונות מדהימות שהוא צלם, ושאלתי אותו, כאילו, אם יש מצב שלא יצא לו טוב פעם אחת, והוא היה צריך לצלם עוד פעם. חבר'ה, אז אני אומר, לא לריב. לא לריב, יהיה עוד מספיק מבנים לפוצץ בח'אן יונס, לא צריך לכעוס, זה לא יצא טוב, עוד שנייה תפוצץ. לא, זה אחד הסרטונים הטובים. כן. טוב, עד שאנחנו מעלים עוד כתב, הלל, הלל, אתה איתנו? כן. מה קורה, הלל? מה תוקפים? מה קרה? כולם באופקים ונתיבות אומרים שהבתים שלהם רועדים. מה קרה עכשיו אמצע הלילה? כן, החל האוויר בגל תקיפות כרגע, גם במרכז וגם בדרום הרצועה. אנחנו מדברים על שכונת אל קררה, דיר אל בלח, גם מצפון לח'אן יונס, אזור אל גרבי, כל מיני שכונות ומרחבים שהרבה זמן כוחותינו באמת לא תקפו בהם. הדבר הזה קורה בעקבות מידע מודיעיני, מדויק שצריכו להביא, ונקווה. זה תקיפות נקודתיות או? כי אני מקבל על חגורות אש, לפני כניסה קרקעית. אני לא מכיר את זה, נקווה שכן. דיר אל בלח כמובן שזה אזור שנמצא על הפרק. אולי באמת תהיה איזושהי הפתעה בכיוון הזה, אבל כרגע מה שאני מכיר, יש מספר אזור, כמו שאמרנו, שכונות, שתוקפים בהם יחסית בעוצמה אחרי הרבה מאוד זמן שלו, וזה הפיצוצים, זה הסיבה. אוקיי. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שדיווחת לנו על הדברים, ושאר הדיווחים כבר בתוכניות הבאות אחרינו. כן, יקי? יש לי חבר, קוראים לו קמליצקי, הוא תופס קו סמוך לרצועה, הוא חובש. כל פעם שבקבוצת וואטסאפ שלנו מתחילות לזרום יותר מאיזה 20 הודעות באמצע שעות הלילה, אני מבין שבעזה לא ישנים, אז גם הוא לא ישן. אז זה... אז לא ישנים. סימן טוב שחגיגות שם. בסדר, אוקיי. נתעדכן יותר מאוחר או בבוקר כבר על מה שקורה שם, רק שבעזרת השם אף אחד מחיילנו לא ייפגע, ושיחזרו בשלום הביתה. אמן. תם הטקס, תודה ליותם זימרי, תודה ליוני שטבון, תודה לאביב כוכבי שהיה פה. לא אביב כוכבי, אביב... אמיר אביבי. אמיר אביבי. תודה ליקי אדמקר, תודה לירית לינו, תודה לאלדד יניב, תודה לקהל שהגיע לאולפן, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם ניפגש מחר בשעה 9:00, ואחרינו, קבלו בבקשה את
שרה ביי. שלום, שבוע טוב, ינון. תודה רבה.